בסדר גמור, תספר לי אתה, הייתם היום בדיון בבגץ, נתחיל בזה, יש לנו המון נושאים לדבר, תכף נראה את גדעון סער בוועדת חוקה, חוק ומשפט, מבקר את ממשלת ישראל, נדבר גם על, על חבר הכנסת מיקי זוהר, דברים שאמר בוועדת כספים, אבל לפני הכל, הדיון בבגץ. אז כן, עוד חוזר הניגון, היום עוד פעם דיון בבגץ של המוקד להגנת הפרט, ארגון שמאומן על ידי ממשלות זרות והקרן לישראל חדשה, נגד הריסת בית המחבל שרצח את הלוחם השם מקום דמו עמית בן יגאל. אני אומר עוד חוזר הניגון כי זה פשוט כל הזמן קורה שברגע שמדינת ישראל רוצה להילחם בטרור, להרוס בית מחבל כדי להרתיע, באים אותם ארגונים, ובגץ ושופטי בגץ פותחים את השערים שלהם במהרה, וזה דבר שכל כך מסוכן לדמוקרטיה הישראלית, שכל המדיניות המלחמה בטרור עוברת דרך בגץ, מי שמממן את זה זה ממשלות זרות, וההזיה הזאת שאבא של אותו חייל, ברוך, הוא צריך בקושי להגיע לפה עם רכב, ומשפחה של מחבלים מגיעים לפה עם שבעה עורכי דין הכי טובים בארץ מכסף של ממשלת גרמניה. אני קודם כל צריך להגיד, בשבוע שעבר הוציאו, השופטת הוציאה צו מניעה להריסת הבית, והיום הדיון, אין עוד החלטה כמובן, צריך להגיד חבר הכנסת מתן כהנה הגיע לדיון, נכח שם. ומשפחות שכולות נוספות, מפורום בוחרים בחיים. נכון, ראיתי שם את חג'אג', נכון. אביה של שיר חג'אג'. תסביר לי, עוד פעם נשאל, איפה תפקידה של ממשלת ישראל בסיפור הזה? התפקיד של ממשלת ישראל בעניין הזה זה לדפוק על השולחן ולהגיד לבגץ שהם לא יכולים לנהל את מדיניות הטרור של המדינה הזאת. וגם ראשי הביטחון צריכים לעשות אותו דבר. זה פשוט פרצה שקורית לגנב. הגנב זה ממשלות אירופה, המחבל באמצע. ועכשיו אני רוצה שיהיה ברור, בפייסבוק של ועדת האסירים הפלסטינים מפרסמים שמות ומספרי טלפון של עורכי דין של המוקד להגנת הפרט. הם פשוט עובדים ביחד. וזאת הזיה, וזה לא הגיוני. הם לא מתביישים קצת. הם מחייכים אליכם כשאתם בדיונים כאלה, ואל משפחות השקולות. כן, בטח. גם היו תגרות בחלק מהדברים האלה. פשוט עכשיו, לא להאמין. תדמייני לעצמך מה היה קורה אם מדינת ישראל הייתה מממנת הגנה על מחבלים בגרמניה, שרצחו גרמנים בברלין או בכל מקום אחר. זה לא היה קורה, זה לא היה עובר. ופה אנחנו מקבלים את זה. הגיע חבר כנסת אחד, ברוך השם שהוא הגיע, כן, מתן כהנה, כן. אבל זה פשוט, וזאת השגרה של חיינו. כן. טוב, בוא נתחיל לצלול לענייני הכנסת היום, בוא נפתח בקטע של גדעון סער בוועדת חוקה, חוק ומשפט. אני ממליצה לצופים להזין ככה ברקע מי מצטרף לדבריו, כן? תנסו לזהות את הקולות, אחרי זה נדבר על זה. בואו נראה. החוק היא הקניית סמכויות רחבה ביותר, והשאלה אם הפיקוח, אם אתה אומר, הפיקוח הפרלמנטרי, האם הוא יהיה בדיעבד או בזמן אמת, זה מהות החוק? אוי ואבוי. אם עקרנו את זה, אני לא אומר לדעתי, עקרת את הרצון. משנים פה את ההחלטות, אין נושא אחד שנותר על כנו. לא הבריכות, לא חופי הים, לא המסעדות. אתם לא מבינים שהפיקוח הפרלמנטרי זה מה שיציל את המדינה הזאת? בדיוק. יציל, יציל. היושב ראש, אם מותר לי להציע, אם אני רוצה להציע לאור העובדה שיש פה איזו הסכמה שחוצה קואליציה ואופוזיציה. לחלוטין. אז אולי... תגיד לא, לא, הכנסת לא תרוקן את עצמה בהתנדבות. נכון. היינו שהכל סובל דיחוי ודיון מסודר. נכון. הרי אין החלטה אחת שעמדה בתוקף. אין החלטה אחת שעמדה בתוקף. והממשלה עצמה שינתה את זה בטווח של כמה ימים. אז לא יהיו 12 שעות, 24 שעות להביא את זה לכאן? לא, מחמישי עד ראשון זה יותר מ-24 שעות. אדוני, היום ביטלו את כל השאר. הרי גם המסעדות אמרו יום שלישי, בחמישי אמרו שישי, אחרי זה אמרו שלישי. היום, ביום שני אמרו, אפשר לעשות את זה בחוץ. זאת אומרת, מה היה קורה? מה היה קורה? שום דבר. היו נעשות טעויות לשיטת הממשלה. ולכן אנחנו לא יכולים, גם אם אנחנו מאוד רוצים להיפטר מהאחריות, ולהשאיר אותה, את כל האחריות לממשלה, ואחרי זה להגיד, אתם עשיתם את הטעויות, וידינו לא... אנחנו לא יכולים. מה שקורה בימים האחרונים ממחיש לנו שאנחנו לא יכולים. תודה רבה. ותפסיקו להתייחס לאזרחי ישראל כאל נתינים. זה אנשים עם זכויות. יש לנו... אתה סוגר להם עסק שאתה מונע מהם פרנסה, אלה אנשים עם זכויות.
והמינימום שמגיע להם זה דיון פומבי, שאפשר לשאול את השאלות, שאפשר להציג את הנתונים. זה יהיה עיקרון ברזל. טוב, גדעון סער, את מי זיהינו שם ברקע? את כל האופוזיציה, אני חושב. זיהינו את יאיר לפיד וזיהינו את קרין אלהרר. עכשיו, אני לא אומר את הדברים האלה באוויר, כי ראינו את מיכל שיר מבקרת את ראש הממשלה בחריפות, אפשר להגיד, לפני כמה ימים, לפני יומיים, ועכשיו גדעון סער, אנחנו מכירים כבר את המחנות בתוך הליכוד, אנחנו יודעים שיש עכשיו, מה נגיד, שיש תחושה שראש הממשלה ככה לא חזק כפי שהוא היה נגיד לפני חודש, אז פתאום צצים כולם ומאוד קל לחוות במהלכים שלו ובו עצמו ובכלל בממשלה. ותחושה שגדעון סער קצת מנצל את העניין הזה, והנה הוא מעביר ביקורת על הממשלה, אפלה ופלה, מצטרפים יאיר לפיד, קרין אלהרר, אומרים נכון, מגבים אותו בוועדה עצמה. אז אני דווקא לא כזה שותף לתזוזה בכיסא בגלל הדברים האלה, שמי שכאילו כביכול התחבר לדברים שהוא אמר. קודם כל, גדעון סער צריך לשים את הדברים על השולחן. מדובר באחד הפרלמנטרים הטובים ביותר במדינת ישראל כולה. הוא גם כחבר כנסת הוא ענק, כן? צריך לומר את זה. אני עוקב אחריו גם בטלגרם, כאילו, הצעות החוק שהוא כותב, שהוא מגיש, הוא אדם מאוד ענייני, מאוד חריף, מאוד חכם, והלוואי וכל חברי הכנסת בליכוד יהיו כאלה. המון פעמים יש ביקורת אמיתית היום על הליכוד, שחלק מראשיה, הם קצת יכלו גם להיות במפאי. אוקיי, אמרת את זה. והוא לא כזה. אמרת את זה. הצטייחסת צורה עניינית לזה, אני מקבלת. בוא נדבר אבל על הפוליטיקה בכל זאת בתוך הליכוד. אבל אי אפשר לנתק את זה. נכון, אבל גם לפני כן, אם נתייחס גם לדברים שהוא אמר בתור השלב השני, אז בסוף הוועדות של הכנסת באמת אמורות לבקר גם את הממשלה. זה נכון שאנחנו כרגע מנהלים מלחמה ביולוגית עם וירוס עולמי, וזה מצב מאוד קשה, וצריך לראות איך משתפים פעולה. הוא אומר, תקשיב איזה משפט הוא אומר, תפסיקו להתייחס לאזרחי ישראל כאל נתינים. אז פה זה מתחבר דווקא למה שאת אומרת, לעניות דעתי, על המתח שבתוך הליכוד. כלומר, כשאתה דופק על השולחן ורוצה שכולם יגידו כן, רק כשאתה בלחץ. יש המון רעשי רקע בתוך הליכוד ובתוך הממשלה בכלל, וזה בעיה, ובתוך הכנסת כמובן, אז יכול מאוד להיות שדופקים יותר מדי על השולחן, רוצים לפטר את יפעת שאשא ביטון, רוצים שכולם יגידו אמן, אבל זה רק כי הלחץ הוא כביר. תשמע, אני מוסיפה לדיון שלנו היום, בידיעות אחרונות פרסמו סוג של מפה, הכותרת היא מלחמת כל בחול, כל בכל, שלטון הריב, כן, אלה הכותרות, ומראים ככה, מיכל שיר נגד נתניהו, יפעת שאשא ביטון, דוד ביטן נגד מיקי זוהר, מיקי זוהר נגד השר ישראל כץ, השרה גילה גמליאל מצטרפת, ניר ברקת נגד ישראל כץ, עשו את כל טבלת היריבויות הנוכחית, כן? האמת שגם לדעתי חסר פה כמה. אתה יודע, אני רואה את התמונה הזאת בידיעות, גם הכותרות, שלטון הריב. קודם כל, בוא נתחיל מזה שברוך השם יש לנו דמוקרטיה, וברוך השם הליכוד מפלגה דמוקרטית. אני לא רואה ריבים פומביים כאלה, למשל. לא יכול להיות. במפלגת המפלגה הדיקטטורית יש עתיד, למשל. יש עתיד זה לא יכול לקרות. בישראל ביתנו זה בוודאי לא יכול לקרות, גם המפלגה של בני גנץ זה לא יכול לקרות. זה יפה דווקא לראות שבליכוד, מפלגה שיש בה פריימריז, שאנשים נמצאים שם בזכות עצמם, האדם הוא נבחר ציבור, הוא נבחר בפריימריז, ועזבי אפילו את הדילים, יש כאלה שממש בכוח עצמם שם, ולכן יש להם ציבור שעומד מאחוריהם, וכל הכבוד לזה. אבל מתן, תגיד, יש לזה, כלומר, לכל העימותים שאנחנו רואים, הפומביים, צריך להגיד, העימות אתמול של השר כץ, ושל השר ישראל כץ כמובן, ושל יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, עימות פומבי קשה, אמר לו מיקי זוהר, ירדו שם לפסים אישיים ממש, קודם כל ירדו לפסים אישיים, אמר לו ישראל כץ, הבן דוד שלך. נכון. ואגב, מיקי זוהר אמר שכך הרבה בני דודים, מי שבא ממשפחה מזרחית יודע את זה. זה באמת ככה. ומיקי זוהר אמר לו, אתה צריך לשקול בכלל אם להמשיך בתפקיד. כן, ירדו שם לפסים מאוד אישיים. כל מיני אמירות מאוד קשות, ודיבר גם על אשתו, אגב. נכון, זהו, לא רציתי להגיד. לא, נגיד, הדברים נאמרו, אנחנו לא מסתירים אותם. כל החיכוכים הללו, יש לזה באמת משמעות, או שאתה אומר, זה גל שיחלוף? אז פה באמת צריך לדעת להיזהר, וחכמים ייזהרו בלשונכם. כלומר, אתה לא יכול גם בתוך מריבות להכניס יותר מדי מתחת לחגורה, כי אז זה בלתי הפיך. כלומר, מזה צריך להיזהר, וטוב אגב ראש הממשלה שדפק על השולחן, כי בסוף הוא הבוס גם של הליכוד, והמריבות האלה הן לא טובות, זה מרחיק מצביעים,
זה פוגע בפנים, אי אפשר לעבוד ככה, גם העוזרים אחד לתוך השני, הרי המתחים הם מערכתיים, ומזה צריך להיזהר. תראה, אנחנו מדברים בשידורים שלנו, גם איתך דיברתי לא פעם, על ההתנהלות של ישראל כץ בחודש האחרון, בכלל ההתנהלות הכלכלית במדינת ישראל. נתניהו בחודש שהיה ככה רגוע, ראש הממשלה נתניהו לקח צעד אחורה, נתן לשר ישראל כץ לנהל את העניינים. אני, בראייה שלי, אומרת שההתנהלות הייתה לא טובה, ממש כישלון בעיניי. יש ראש אגף תקציבים ויש לו 5 סגנים, ויש מנכלית משרד האוצר, קרן טרנר, שמנהלים ממש ככה, מנהלים את השר ישראל כץ. זו עמדתי, זו הראייה שלי, הראייה פוליטית. אתה יודע, ואני דווקא רוצה לשמוע את הביקורת, אני רוצה לשמוע את יושב ראש הקואליציה אומר לישראל כץ, התפקוד שלך בתור שר אוצר לא טוב, אתה פוגע באזרחי מדינת ישראל. זה נכון, אני גם חושב ששר האוצר די בהתחלה רצה להוכיח בעלות. נכון. כן? וזה קצת חטא היהירות. נכון. עכשיו, פה חוזרים למאמן, לראש הממשלה, ואני דווקא קצת, סתם דוגמה מעולם הכדורגל, בסוף עדה, שחקן, אם אחרי דקה 20 הוא עושה כל כך הרבה טעויות, אפשר גם להוציא אותו ממש באמצע המחצית הראשונה, ולא להתבייש. אם שר האוצר סובל כל כך הרבה חוסר אמון, אפשר אולי אפילו לשקול להחליף אותו או להביא עוד בן אדם. זה לא רק חוסר אמון, אתה יודע, כאילו, כל המצב הכלכלי שאנחנו נמצאים בו היום, אם היינו מטפלים בו לפני חודש, אם היו נערכים נכון, אם לא היו מנוהלים על ידי פקידים במשרד האוצר, ואנחנו נדבר בהמשך גם על מה שקורה באקדמיה, מסר אלקין, כי זה קו אחד. מה שקורה במשרד היועמ"ש, ומה שקורה במשרד האוצר, ומה שקורה במשרד האקדמיה, זה השכלה הגבוהה כרגע של שר אלקין. זה הכל אותו קו. יש פה פקידים שמנסים להתנגש בנבחרי הציבור. אם אתה לא שם להם את הקאט בזמן, הם ינהלו אותך, והם יהיו גם, הם גם אלה שבסוף המדינה, אזרחי המדינה, יקבלו את ה, את ה, את ה, את כל ה, אפשר להגיד, הבעיות במצב הכלכלי, הכישלון בניהול הכלכלי, הם, אזרחי המדינה יקבלו את זה. תראי, אנחנו נמצאים בלופ מאוד בעייתי. מאוד. צריך להבין, אנחנו, כל, החברה הישראלית בכלל הגיעה למצב שהיא נמצאת בו היום אחרי 3 סבבים של בחירות. נכון? אנחנו רגילים לכיתובים, אנחנו התרגלנו לכל כך הרבה אינטריגות פנימיות, לתוך הוויכוחים האלה נכנסה הקורונה, ועכשיו אנחנו בתוך המשבר הזה. התרגלנו לריב, ופחות התרגלנו לשתף פעולה. נכון. זאת בעיה בדינמיקה נכון. קבוצתית. אני חושב שאם השר האוצר, אבל תמיד לא מאוחר לתקן בעניין הזה, מבחינה תיאורטית, אם הוא יקרא לניר ברקת אליו, אם הוא יקרא לאנשים, ישמע אותם, אני חושב שהוא דווקא יזכה. עלית פה נקודה מעניינת. איכשהו, כן, לצאת מזה. ליצור שיתופי פעולה, להפסיק עם מלחמות האגו. כי הפקידים משתוללים, כי הראשים בינתיים רבים אחד עם השני. אתה צודק, וגם כי הם לא מתחלפים, בוא. השרים מתחלפים, הפקידים נשארים, נשארים, נשארים. אנחנו בבעיה גדולה. פרסמות, מתאים לך? יאללה, שיהיה. פרסמות, פרסמות. טוב, חזרנו. חברים, בואו נעבור למליאת הכנסת. יש עכשיו נאומים בני דקה, בואו נראה מה קורה במליאה. האחים והאחיות, המרד ברחוב, העסקים שנהרסים, כנראה שהוא לא יכול. הקורס שהוא לקח ב-MIT, בסטטיסטיקה, ששם דיברו שם על אפידמיולוגיה, כנראה לא מספיק בשביל לנהל את המדינה. כל מה שאנחנו רוצים, זה להחזיר את הכבוד לכנסת. אנחנו הקול של העם, האנשים הצביעו בשבילנו כדי שאנחנו נביא את הקול שלהם. זה, אנחנו מכירים את הבעיות של האנשים הרבה יותר טוב, אנחנו הרבה יותר קרובים לאנשים, אנחנו לא מנותקים. ואנחנו רוצים לעזור בעניין הזה, אולי גם ייווצרו פה אינטרסים משותפים בין הכנסת לממשלה בכל מיני נושאים. בהנחה שהממשלה הייתה מביאה תוכניות אסטרטגיות סבירות, שאמורות לעזור לאנשים להתמודד עם כל המצב הקשה הזה, אולי היינו גם יכולים למצוא אינטרסים משותפים לפחות בנושאים מסוימים. אני חושב שאי אפשר להמשיך בהתנהלות הזאת. נתניהו לבד, הוא לא יכול. עם הממשלה הזאת שהוא גם לא רוצה לעבוד איתה, הוא גם לא יכול. אני חושב שצריך להחזיר את הכוח הזה לכנסת, כדי שאנחנו נוכל לקיים את התפקיד שלנו בצורה הרבה יותר טובה. תודה רבה לכם. חברת הכנסת קרן ברק, בבקשה, מוותרת. חבר הכנסת מיקי לוי, איננו. חברת הכנסת שרן השכל, איננה. חבר הכנסת סעיד אלחרומי, בבקשה. תודה, אדוני היושב-ראש. טוב, הרגשנו קצת מליאה, נעם חבר הכנסת מהרשימה המשותפת.
אני רוצה עכשיו שנראה ביחד קטע קטן מנאום שהתקיים אתמול במליאת הכנסת. מי שנאם היה מיודענו חבר הכנסת עופר כסיף, הוא מהרשימה המשותפת. בוא נראה את הדברים שהוא אומר על חברת כנסת אסנת מרק. בוא נראה. בהם שפחה נרצעת למשפחת הרודן. וזוהי רק רשימה חלקית. חבר הכנסת כסיף, חבר הכנסת כסיף. את הזמן שאתה לוקח... לא, את הזמן אתה תקבל, אבל יש אמירות שלא אומרים, בטח לא כלפי חברת כנסת, שאפילו לא נמצאת באולם כדי להתייחס. אני נתקלתי באמירות יותר קשות ובלעתי אותן. לא, אני מציע לך להתנצל על הדברים. אני מעדיף שלא, אדוני. אני לא חושב שהם במקומם לא מכובדים ולא ראויים, אפשר להתווכח על המהות. אני בהזדמנות אומר לך דברים יותר חשובים. כלומר שיש בזה גם קונוטציה מאוד בעייתית מעבר להקשר האישי. איזו? לא בטוח שכלפי גבר היית אומר את אותם הדברים. טוב. דוקטור עופר כסיף קורא לחברת כנסת אחרת שפחה נרצעת. שפחה נרצעת, נכון? כן. אני דייקת במילים? כן. של הרודן. תגיד, איפה... איפה הזעם הקדוש? איפה ארגוני אנשים? איפה ארגוני אנשים? איפה? למה? שפחה נרצעת. למה לחברת דוקטור. כנסת, לחברת כנסת מהליכוד, במליאת הכנסת להגיד את המילים האלה, למה? כן, כי זה מותר. אגב, אם, אני רוצה להגיד לך עוד דבר. אני עוקבת המון אחרי שידורי הכנסת, אני עוקבת המון אחרי מה שקורה בפוליטיקה הישראלית. אם אסנת מרק לא הייתה מעלת הקטע הזה לטוויטר, כנראה לא הייתי נחשפת אליו. כן, אף איך זה יכול להיות? ואגב, אם איפה זה היה נעמת, איפה ויצו, איפה שדולת הנשים, איפה אתם, חברות, איפה, פמיניזם, איפה? כן, אגב, זה פשוט לא יאומן, אם זה היה הפוך, זה היה פותח מהדורות, וזה פשוט, מקילים בזה ראש. אגב, חברת כנסת חדשה ונמרצת ורוצה לעשות, חברת הוועדה למינוי שופטים, נבחרה בשבוע שעבר? כן, עורכת דין. כאילו, איך הוא מדבר? בכלל, עופר כסיף, שאנחנו הרי מכירים אותו עוד מהאוניברסיטה העברית, ממעללה, ואיך הוא דיבר לסטודנטים ולפוליטיקאים עוד משם, הוא הביא סטייל כל כך גרוע לכנסת, שבאמת, אם ידענו פה דברים גרועים ונחותים, זה באמת התחתית של התחתית, ככה לדבר. תקשיב, אמרת, דיברת על האקדמיה, על האוניברסיטה העברית, בוא נדבר על האקדמיה. יאללה. מתן, אתה מכיר את היטב מה קורה בתוך האקדמיה, כבר שנים אתם עוסקים בזה במסגרת אם תרצו. מה, עכשיו, אנחנו רואים את המאבקים עם השר אלקין. יש פה מאבקים קשים. יושב ראש ועד ארגון, יושב ראש ועד ראשי האוניברסיטאות, ורה זה נקרא, נכון. התפטר בשבוע שעבר, פרופסור רון רובין, הוא קרא לשר אלקין קומיסר. אגב, בקושי ראיתי על זה איזושהי התבטאות ככה, שוב, אנחנו מדברים, איפה הזעם הקדוש? לא ראיתי. קרא לו קומיסר, אמר, טורקיה זה כאן. התמנה במקומו אשר כהן מאוניברסיטת חיפה. ירושלים. ירושלים, לא חיפה, נשיא ירושלים? כן, כן. כן? ואמר, וגם, הוא גם מילים חריפות מאוד נגד השר אלקין, איזשהו מאבק, נכון, רובין הוא מחיפה. נכון. אוקיי, נכון, נכון, נכון. ואתה רואה את המאבק הזה באלקין? הסיבה שהוא נתן, אותו פרופסור רון רובין, הסיבה שהוא נתן זה בגלל שאלקין לא העריך את המינוי שמנכלית המל"ג. נכון. זו הסיבה שהוא נתן, זה מה שככה לציבור, זו הסיבה. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שאלקין מנסה להכניס נציג שישב בוותת, ועדה לתכנון ותקצוב. נכון. זו ועדה מאוד חשובה, הוא רוצה נציג מאוניברסיטת אריאל. וברגע שהוא רוצה נציג מאוניברסיטת אריאל, זה מביא את כל הזעם ודאי. של ראשי האוניברסיטאות, שהם קליקה סגורה, אל תיגעו לנו, אל תזיזו לנו את הגבינה, אנחנו מנהלים פה את העניינים. בטח. קודם כל, צריך לשים לב, גם בוורה, בוועד ראשי האוניברסיטאות, אריאל לא קיימת, אוקיי? יש חרם BDS, כן? חרם על אוניברסיטת אריאל. ורה נלחמו בהכרה של אריאל כאוניברסיטה, אחר כך נלחמו בפקולטה לרפואה באריאל. זה גוף, אגב, שאין לו שום זכות קיום עצמים, פועלים כמו קרטל. וזאת בעיה ממש. חמורה. עכשיו, מי הזיז את הגבינה שלי, כן? זה נכתב פשוט על ראשי האוניברסיטאות. זה, כשמדברים על קומיסרים, מדברים עליהם. ועופר כסיף, שהתחלנו את הדיון בעקבות הדברים שלו, זה אותו דבר. פשוט, הם רגילים לשלוט במחשבה, זה משטור של מחשבות. עכשיו, תראי, בכל העולם יש שר לענייני אקדמיה. זה אומנם פה חדש, אבל בכל העולם הערבי המתקדם יש דבר כזה. עכשיו, צריך להבין,
האקדמיה מנהלת את התקציב של מעל 11 מיליארד שקל בשנה, הם התרגלו לנהל את זה בעצמם, כאשר שר החינוך היה גם יושב ראש המל"ג, אבל שר החינוך... 11 מיליארד שח בשנה, כן. הם התרגלו שאף אחד לא מתערב כי להם. כי שר החינוך, שהוא יושב ראש המועצה להשכלה גבוהה, אין לו זמן גם לזה. אין לו זמן. פתאום יש שר שמגיע לישיבות, שרוצה לשמוע, וזה לא מתאים להם, הם רוצים לבד. וכמה צחקו על אלקין על המינוי שלו? אמרו שזה שר לענייני שום דבר, למה הוא צריך את התפקיד הזה? שר להשכלה גבוהה, כמו שאתה אומר, תפקיד מאוד נחוץ בדיוק לדברים האלה. ודאי, ואפילו עכשיו, בתקופת הקורונה, אנחנו רואים כמה זה חשוב שיהיה שר קשוב לבעיות הסטודנטים. הרי סטודנטים מפחדים להגיע למבחנים, כי הרי עד 10% יש בחינות בתוך הקמפוסים, ומעבר לזה הם מוצאים את המבחנים באופן מכוון מבחוץ. אבל לאוניברסיטאות יש המון טענות על כך שהם חורגים. למי מפנו הסטודנטים? לחתולים ששומרים על השמרן, על השמנת? ולכן סוף סוף יש שר קשוב שרוצה לבדוק, שרוצה לבחון. לכן אני גם אגב חושב שתחת השר להשכלה גבוהה גם צריך להיות אגף לזכויות הסטודנט, שיגן על הסטודנט, לסטודנטים ולמרצים. אין למי לפנות. משתיקים סיפורים, משתיקים מחשבות. זה מדהים מה שאתה אומר. עכשיו, ביום שישי מתפרסם הטור של סימה קדמון, כל שבוע בידיעות אחרונות, היא כותבת שם, שלפי דברים שאלקין אומר, יש תקציב של 87 אלף שקל לקמפיין שהולכים לעשות ראשי אוניברסיטאות נגד אלקין. 87 אלף שקל. עכשיו, אני לא יודעת מאיפה הכסף הזה. אני מאוד רוצה לדעת מאיפה הכסף שאלה הזה. שאלה מצוינת. תקופת קורונה, במה אתם מתעסקים? כמו ששואלים כל הזמן את הפוליטיקאים, למה אתם לא מתעסקים רק... אז אני שואלת את ראשי האוניברסיטאות, במה אתם מתעסקים? עכשיו בשר אלקין, לנגח אותו, ללכת לו על הראש? בטח, וגם שוב, ורה זה גוף שלא מבינים מאיפה התקציב שלו, גם על פי חוק ההגבלים, יש דברים פה שצריך עוד לבדוק לעומק, אז גם לא ברור מאיפה התקציב שלהם, מי מושך, מי מתקצב אותם, האם כל ראש אוניברסיטה מביא כסף משלו, הרי ממשלת ישראל לא מתקצבת את הגוף הזה. הוא קם בשנות ה-60 על ידי החלטה שלהם, זה כמו מועצת הלול, רק שלא הכירו בה, כן. ומאז כולם התרגלו לזה. צריך להגיד, משפט אחרון, אריאל הוקרה כאוניברסיטה להערכתי לפני משהו כמו 7 שנים, אני אומרת את זה כי הייתי שם בתואר. עשיתי שם תואר, וכשהייתי, עברתי לשנה ג', עברנו להיות אוניברסיטה. אני התחלתי מכללה וסיימתי אוניברסיטה, אז אני גם זוכרת שזה היה לפני 7 שנים. זאת אומרת, עברו 7 שנים, והם עדיין לא יושבים בוותת, והם עדיין לא חלק מוורה. שהצופים יעשו את החשבון לבד. וזה חרם מבפנים, ואחרי זה ועדי ראשי האוניברסיטאות מסתובבים ואומרים, אנחנו נגד BDS. לא, אתם לא, כי אתם עושים את זה פה בפנים. אז אני אומרת לך שאני את הסיפור הזה של אוניברסיטאות, אני לא עוזבת, אני ממשיכה לעקוב ולבדוק ולהבין מה קורה שם, כי כמו שאמרנו, קו אחד מחבר, בין מה שקורה שם לבין מה שקורה במשרד האוצר, משרד היועמ"ש, משרד המשפטים, הכל אותו דבר. בהחלט. פרסומות? פרסומות? חזרנו חברים, איתנו חברת הכנסת אורלי פרומן, יש עתיד תלם, שלום. שלום וברכה. ברוכה הבאה לזמן כנסת, פעם ראשונה. נכון, שמחה להיות פה, תודה שלא פעם אחרונה. כן, בואי נראה איך הסתיים, לא, סתם, אנחנו מארחים את כולם. טוב, אז אני רוצה קודם ככה, בוא נגיד, התחלתם עם קיר המחאה, אתם דורשים שראש הממשלה יתפטר, הצבתם קיר בכיכר רבין, נכון? אני לא טועה, ואתם קוראים לאנשים לחתום. אני חושבת שהייתי כן אתמול בערב גם. הקימו אותו אתמול בערב, והבוקר בעצם היינו שם יאיר לפיד, בוגי אלון, אנוכי, עוד מספר חברי כנסת, דיברנו לתקשורת וגם חתמנו בעצמנו. נו, אז מה, מה הדרישה שלכם? תראי, יערה, אנחנו נמצאים מזה תקופה ארוכה במשבר מאוד מאוד קשה ועמוק. כן. חברה ישראלית, מדינת ישראל, משבר הקורונה שבעקבותיו המשבר הכלכלי, שאת שואלת אותי, הוא הרבה יותר חמור ממשבר הקורונה. באמת? כן. כיוון שהקורונה... את מצטרפת למשל הדברים של עידן רול שאמר שלא צריך לציית לסגר אם הממשלה תורה על סגר? לא. לא. לא, אני חושבת שאנחנו כולנו מצווים לציית לחוקים, רק האמירה הזאת שלו נאמרה מתוך מקום של חוסר אמון מאוד מאוד גדול שהתפתח בקרב הציבור כלפי נתניהו וממשלתו. את חושבת שזו אמירה מסוכנת? זאת אמירה שלא צריכה הייתה לאמר כמו שהיא כפשוטו. אחר כך הוא הסביר את עצמו והוא התנצל. אני קצת פחות תמימה בעניין הזה, ואני חושבת שכשעידן רול כותב דבר כזה,
יש לו בוס שגם מכתיב לו מה, מה לומר. לא, ממש לא. לא, וחוץ מזה אני מציעה לך לדבר עם עידן רול, שיאמר את הדברים באופן ישיר. אני באופן אישי חושבת שיש פה משבר אמון בהנהגת המדינה, וזה הדבר הכי חמור שיכול לקרות, שאזרחים מאבדים אמון בהנהגה. והרבה דברים שקורים, קורים בעקבות זה. על סמך מה את אומרת שאזרחים איבדו אמון בהנהגה? כי היו פה בחירות, שלוש מערכות בחירות, נגיד, סתם אני אומרת, נגיד, בנתניהו, בליכוד, בחרו יותר מרבע מהמצביעים ששמו את הפתק בקלפי, כן? 36 מנדטים מתוך 120 מנדטים, זה יותר מרבע. אז איך אנחנו מגיעים למסקנה שיש פה משבר אמון? מאז הבחירות האחרונות קרה משהו, אוקיי? אני מדברת שאין מי שמנהל כראוי את המשבר הזה שהתחיל במשבר בריאותי עם נגיף שהוא היה עלום מבחינת כולנו, נכון. והידרדר מהר מאוד בגלל ניהול לא נכון למשבר כלכלי. יערה, לא יכול להיות שבמדינת ישראל משנת 2020 יהיו ילדים רעבים ומבוגרים רעבים. לא יכול להיות, המדינה לא יכולה להרשות לעצמה, וזה המשבר הכי גדול כרגע, ואתה לא רואה אותו מנוהל כבר מספר חודשים, אנשים ללא שכר, סקטורים שלמים. נכון, אבל הייתה פעימה ראשונה, פעימה שנייה, עכשיו פעימה שלישית. לא הגיע לכולם, בואי, לא הגיע לכולם. בין הסכומים שהוצרו, 80 מיליארד, 100 מיליארד, נזרקו להעביר הרבה מאוד מיליארדים, לא כולם הגיעו ליעדם, אוקיי? ועדיין, ענף התרבות שמאוד קרוב לליבי, משותק, התיירות, העובדים הסוציאליים במחאה מזה כשבועיים, השירותים החברתיים מושבתים, האנשים הכי חשובים כרגע. נכון, אגב, מחאה ועוד הרבה מאוד סקטורים. ממה הם יחיו מחר? איך הם יקיימו את משפחותיהם? בוא נגיד ככה, ראש הממשלה הציג תוכנית בשבוע שעבר, 6 מיליארד ביחד עם השר כץ. את קוראת לזה תוכנית? כן, אני קוראת לזה תוכנית. לא, תוכנית בעיניי זה תוכנית סדורה להגיע לכל המובטלים, לפעול, לעשות השמות מקצועיות, לאתר מגזרים שלמים שאתה יכול לנתב אותם למקומות נצרכים שצריך אותם במשק. תוכנית, זה משהו ארוך טווח, אני רוצה לראות תוכנית עכשיו, איך לא רק משקמים את אלה שנפגעו, אלא גם עוברים לשלב של צמיחה של הכלכלה הישראלית. השישה מיליארד שראש הממשלה מעביר לאזרחים. את מתנגדת? את בעד? מה, זה צעד פופוליסטי. למה? זה צעד פופוליסטי. למה? כי ראש הממשלה עושה הכל כדי להסיט את הדיון, את הדיון הציבורי. אבל הנה, תראי, הוא היה קשור. לא, ירה, הוא רוצה להימלט מאימת הדין, והוא עושה הכל כדי להשיח את דעת הקהל, אז הוא ייתן המון מזומן להמונים. אני את האמירות האלה מכירה, קשה לי קצת להשתכנע, אני גם אסביר לך למה. יש ראש הממשלה וגם שר האוצר רצו, הקציבו כסף שיעבור, בסדר? אנחנו רואים את הנתונים של משרד האוצר, למשל, עד סוף יוני, כ-31 מיליארד שקלים היו צריכים לעבור. הבירוקרטיה ומה שקרה בדרך מנע מהכסף לעבור, ואני אומרת פה שידור אחרי שידור, שר האוצר היה צריך לדאוג לצמצם את הבירוקרטיה ושהכסף יעבור. ראש הממשלה ראה שהכסף לא עובר, בא דפק על שולחן ואמר, אני עכשיו מעביר 6 מיליארד לאזרחים. אוקיי. מה פופוליסטי בזה? תסבירי לי. בואי ננתח את זה. הרי היו קריאות בתקשורת שתעבירו כסף לאזרחים, תעבירו כסף לאזרחים. התגאו במה שקורה במקומות אחרים. יערה, בואו, יש פה שתי סוגיות. אחת הבירוקרטיה והשנייה זה 6 מיליארד שקלים. כן. אני בעד להעביר כסף למי שזקוק באמת. לא הצליחו, יש פקידים במשרד האוצר שעוצרים את הכסף. מי מנהל את המדינה? ראש ממשלה ושר האוצר על התחום הכלכלי. הם אחראים גם על מיזור הביורוקרטיה. אני הייתי פעם מנכלית משרד ממשלתי. אני ראיתי איך מנכלית משרד התרבות והספורט במשך שתי קדנציות. אני ראיתי איך שממשלה רוצה, וכשראש ממשלה רוצה, אז מחמירים את התהליכים הביורוקרטיים. אבל אנחנו במלחמה, אנחנו במצב מלחמה, משבר קורונה. למה הם לא משוחררים? למה הם לא משחררים? אני שואלת אותה שאלה. אז תשאלי את ראש הממשלה. יושבים שם פקידים ופשוט מונים מהכסף לעבור. קודם כל אני מבקשת, יושבים שם אנשי מקצוע. לא משנה, אני לא מזלזלת. המילה פקידות היא, זה לא זלזול. זה סוג של זלזול. יושבים שם אנשי מקצוע שהם כפופים לדרג הפוליטי, אוקיי? לכל משרד יש שר. הם לא מתנהגים ככה להערכתי, אבל כן. חובתם, אגב, חובתם לומר את דעתם המקצועית. בסוף יש
הקודקוד מחליט. נכון. אבל חובתם נכון. לומר את נכון. דעתם על מקצועית. בדיונים סגורים, לא בתקשורת. נכון. הם נאמרים גם בתקשורת. בסדר, זה, כן. זה כל אחד שיטפל באנשים שלו פנימה. אני לא הייתי מקלה בזה ראש, אבל בסדר. אני לא, לא מקלה בזה ראש. בפקידים שמתבטאים בתקשורת, שתוקפים את ראש הממשלה בתקשורת, אבל בסדר, בואי תמשיך. אז כן. אולי נשאל לאנשים שגם רוצים את טובת מדינת ישראל, אז אולי נשאל מה קורה שם באמת. אולי אנחנו בצעדים מאוד מאוד מדודים מגיעים למצב דיקטטורי, שאנשים אמרו, די, זאת האחריות המקצועית שלי. איפה הדיקטטורה? איפה הדיקטטורה? איפה הדיקטטורה? מדינת ישראל היא דיקטטורה? לא, היא דמוקרטיה, כן. בסכנה לערעורה של הדמוקרטיה. הרי על מה כל המחאות בחוץ? על, אחת מהן היא על הסכנה לאן הולכת המדינה, מבחינה כן. האם אנחנו הולכים לאבד את הדמוקרטיה שלנו. אבל אני רוצה לחזור רגע לשישה מיליארד. בבקשה. אוקיי? ואז נעבור למחאות, נרחיב בזה. בסדר, כן. אוקיי. שישה מיליארד שקלים, אני בעד. כן. לתת למי? שבאמת זקוק. אפשר לפלח את זה, יש בביטוח לאומי, יודעים להגיע לאנשים אגב, האלו. אגב, שינו את הקריטריונים, אתמול שמעתי את השר אמיר פרץ מתראיין, ואמר שטיפה שינו את הקריטריונים, מי שמקבל משכורת במגזר הציבורי כן, מעל 30 אלף. כן, עוד לא ישררו את זה, אבל יש נכון. איזשהו כיוון. זאת אומרת, תראי מה קורה, קודם שולפים. אחר כך חושבים, אומרים, רגע, מה השלכות של זה? אז אולי זה לא לגמרי נכון. עכשיו, תקחי עשרות החלטות בתקופה האחרונה, קראתי לזה ממשלת הטיוטות. פרסמים, לוקחים. פרסמים, אני לא לוקחים. מבינה אתכם, אני מבינה שאתם באופוזיציה, אני מבינה שאתם מתנגדים פוליטית. זה לא אופוזיציה, זה מה שקורה, זה מה שקורה. אני מבינה שאתם מתנגדים פוליטית לראש הממשלה נתניהו, אבל מדינת ישראל במצב שהיא כמו במצב מלחמה. ואני בתור אזרחית אבל לא מתנהל, רוצה, אבל לא מתנהל כמו במצב מלחמה. ואני בתור אזרחית רוצה, שגם חברייך ביש עתיד, וגם החברים בסיעת ישראל ביתנו, בואו, תחכו רגע עם כל המתקפות האלה, כל השלטים בכיכר רבין, אגב, טוב, תכף נדבר על המחאות ועל אי השימוש במסכה וכל ההתקבצויות האלה. תיתנו גב לראש הממשלה לנהל את המלחמה, כן? מלחמה בנגיף הקורונה. ראש הממשלה קיבל גב על התהליכים ועל המהלכים הנכונים. אי אפשר לתת גב, אנחנו לא מצביעים אוטומטית על הצעות חקיקה נגד, הם מצביעים אוטומטית נגד, גם כאשר זה הולך להיטיב, החוק הזה אמור להיטיב עם הציבור. אתם לא עושים את ההבחנה הנכונה, אבל אין פה ניהול. ניהול נכון היה צריך לבוא כבר מזמן, בתחילת המשבר, למשרד הביטחון, ולתת לרחל לנהל את... את חושבת שהניהול צריך לעבור למשרד הביטחון? בוודאי, יש שם את רחל, רשות חירום לאומית, שזה התפקיד שלה, כאשר יש משבר כל כך גדול. היום בצבא הגנה לישראל יש מעל 10,000 מבודדים, עם כל הכבוד לשר גן. מה זה קשור? הוא לא מצליח לנהל אפילו את מה שקורה בצהל, הוא ינהל את כל מה שקורה במדינת ישראל? מה זה קשור? יש גוף, יש גוף שזה התפקיד שלו, שהוא מוכשר לנהל, והוכשר לנהל משברים בסדר גודל כזה, עם ה... ניהול היה בידי הגוף הזה מההתחלה, היית רואה 30 אלף בדיקות ביום ולא מדשדשים ב-2000, וחקירות אפמידיולוגיות. האמת שאני מופתעת שאת אומרת לי את זה, כי בעצם את אומרת, משבר הקורונה צריך לעבור לגוף שתחת השר גנץ, ואני זוכרת שדווקא די כעסת על השר גנץ ועל אשכנזי. רגע, בוא נעשה שני דברים שונים. משבר הקורונה התחיל כשהשר בנט היה שר הביטחון. כן. ואני אומרת את אותו דבר גם לגבי בנט, זה לא אומר לגבי, אני מדברת על הפונקציה. יש שם הגוף, שזה מה שמדינת ישראל הכשירה אותו לעשות. אל תרבבי את שני הדברים. אני יכולה לכעוס על גנץ, על הפירוק של כחול לבן, אבל זה לא קשור אחד לשני. אוקיי, בסדר. בסדר. עכשיו בוא נדבר על המחאות, וגם, תראי, ראיתי את ההתקבצות, ושלחו לי סרטונים, תמונות, על מה שקרה גם בקיר, אבל גם המחאות. קראתי פה אתמול את חבר הכנסת הורוביץ, ושאלתי אותו, ואני שואלת גם אותך, האלימות של המפגינים, חוסר השימוש במסכה, חוסר הקפדה על מרחק, לא מדירה שינה מעיניכם כפי שהיא מדירה שינה, למשל, מעיניי? מה שמדיר שינה מעיניי, זה למה כל כך הרבה אנשים איבדו אמון בהנהגה והחליטו לצאת למחאה. למה כל כך הרבה אנשים אין להם ממה להתפרנס, והם בסך הכל רוצים לעבוד ולפרנס את משפחתם? זאת אומרת, המחאה שראינו, מה שנקרא מחאת הבסטיליה, בוא נפיל את הבסטיליה, בוא נעלה עם לפידים על בלפור, ראיתי את האמירות האלה, כן, אני מצטטת, זה לא דברים שנאמרו. לא אמירות שאני אמרתי אותם, אבל יש שם מחאה לגיטימית. חלילה לא שייכתי את האמירות האלה אלייך, ראיתי מנהיגים של המחאה, אמדורסקי, אלדד יניב שכתבתי פה מדורה גדולה, אני מצטטת, אני לא ממציאה, אבל ראיתי את האמירות ונעלה על הבסטיליה, אלה הפגנות של עצמאים?
יערה, אני מסתובבת הרבה. כן. במחאה בבלפור, בתל אביב, בקשרים, בצמתים. אני פוגשת שם אנשים מכל קצוות הקשת הפוליטית. אני פוגשת עצמאים, אני פוגשת מבוגרים, אני פוגשת צעירים. זה באמת, זה חוצה את העם. כי קצה נפשו של העם בשקרים, בהובלה של ההנהגה הנוכחית. אני הסתכלתי על המחאות. וכן, מי שמנהל היום ומי שלקח על עצמו את ניהול המשבר הזה, זה ראש הממשלה. נכון, הוא מנהל. והוא בעיניי צריך להתפטר. אוקיי. כי הוא לא יכול להמשיך כך לזלזל בציבור הישראלי. רגע, אם הוא יתפטר, מה יקרה? בחירות? לא חייבים ללכת לבחירות. אז מה הפתרון? יש אלטרנטיבה. מה למשל? אנחנו יכולים להוביל ולקחת את הובלת הממשלה. מה זאת אומרת? רגע, זה חשוב. יאיר לפיד יהיה ראש הממשלה? כן. איך? את שואלת אותי פוליטית איך זה יעשה? כן. בדיוק זה מה שאני שואלת. אני, בואי, הרי אם נתניהו יעלה מהליכוד, אז הרבה דברים השתנו גם בתוך הליכוד עצמו. אז אתם רוצים שראש הממשלה שנבחר בצורה דמוקרטית גם בתוך הליכוד וגם בקרב העם? הוא צריך לשלם על... וגם בקרב העם יעלה מהליכוד. יערה, זה דמוקרטיה, אנחנו בדמוקרטיה. אנחנו בדמוקרטיה. חברת הכנסת פרומן, אנחנו לא רוצים להגיע לדיקטטורה חלילה. ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. כתב אישום אחד, שלושה סעיפים. שלושה כתבי אישום שעסוק בהישרדות הפוליטית שלו, בהישרדות האישית שלו. כתב אישום אחד, שלושה סעיפים, זה הדיוק. כדי לא להגיע לאן ש... אני לא יודעת, אני יכולה לאחל לו שהוא יצא זכאי, אבל הוא עומד בפני משפט. נכון, הוא עומד בפני משפט. העם בחר בו אחרי כתב האישום. בסדר, אז מה? אבל מאז פרצה הקורונה. נכון. יש משבר כלכלי עמוק וקשה. נכון. הציבור איבד אמון בהנהגה. איך החלטתם? מה זה איך החלטתם? תסתכלי, תצאי החוצה ותסתכלי מה קורה בצמתים. אני יוצאת החוצה, אני עושה ככה, ואני רואה גם בחירות דמוקרטיות, 36 מנדטים לליכוד. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. שוב אני שואלת אותך. האלימות שהייתה במחאה, גם בירושלים וגם בתל אביב, לא מדירה שינה מעינייך? אני קודם כל מוקיעה כל אלימות שהיא, אני אומרת. חשוב מאוד. חד וחלק מוקיעה כל אלימות של מפגינים. החלק הגדול של מארגני ההפגנות האלה הם לא החלק שהיה מעורב באלימות. ראינו את זה אגב במספר ההפגנות בירושלים תל אביב, אבל במספר פעמים. אני ראיתי גוש גדול שמכה שוטרים, לינץ' בשוטר, תקיפת עיתונאים. אני אומרת לך שאני מוקיעה כל אלימות שהיא. כן. צריך להשתמש בזכות ההפגנה, להביע מסרים, להביע כעס, להביע כאב, להביע כל מה שאתה רוצה להביע. כן. אני לא חושבת שצריך להשתמש, שני הצדדים לא צריכים להיות שם בקטע של האלימות. והצפיפות? הצפיפות, בלי מסכות. כי תראי, קולגה שלי סיקר את ההפגנה לפני שבוע בכיכר רבין, ונכנס לבידוד אתמול בהנחיית הודעה שהוא קיבל, בהנחיה מהגורמים שצריכים, משרד הבריאות. להערכתי, תוך שבוע וחצי, כל מי שהיה בהפגנות הללו, לא כל, אבל רבים ייכנסו לבידוד, כי אנחנו ראינו שם את הצפיפות, ראינו את האי הקפדה על הנהלים. בסדר, אז צריך להמשיך ולקרוא לציבור, להקפיד על הנהלים, להקפיד על מרחק, כי ראינו את ההפגנות במיוחד בתל אביב, ראינו כן עם מרחק. אז להמשיך עם זכות ההפגנה ולתת את ההפגנות ההמוניות? בוודאי שלהמשיך עם זכות ההפגנה. אני חושבת שיש הנחיות מאוד ברורות של משרד הבריאות, איך לנסות ולהימנע. תראי, יש פה נגיף שאנחנו כנראה צריכים ללמוד לחיות איתו. נכון, חד משמעית. יכול להיות תקופה ארוכה. אי אפשר לשתק את החיים בכלל, לא בתפילה ולא בבתי הספר ולא בשום מקום שהוא, אבל צריך לנהוג על פי כללי העזרה והזהירות. נכון. והנחיות. אז את בעד זכות המחאה, מה קורה עם זכות התפילה? כלומר, אם יש הפגנה של 300 אלף איש, אז אפשר גם להתפלל בהמונים. נתנו, תראה, אני כל יום בצהריים רואה את חברי הכנסת הדתיים מתפללים, שומרים על המרחק ומקיימים את מצוותם. אבל אסרו על התקהלות של מעל 10 אנשים בבית כנסת. הם יצאו, הם במזרון עוד פה מתפללים. כלומר, בסדר, אני לא מפריע להם והם לא לי, וזה בסדר בעיניי. הבנתי. טוב, שאלה אחרונה, ככה, אם כבר דיברנו על העניין הכלכלי, בנוגע לפנסיות תקציביות, את בעד מענק, מי הפנסיות תקציביות? בעצם לקחת כסף, מי שמקבל את הפנסיות תקציביות הגבוהות, אני לא מדברת על כמה אלפים, על הגרושים, על הגבוהים, שופטים, בכירים בצבא, בכירים במערכת הביטחון, במשטרה. מה לקחת להם? פנסיות תקציביות, הרי תראי, יש פה מגזר פרטי שדיברנו עליו, קורס, ומגזר ציבורי שחי בללאלן קצת. אני לא חושבת שצריך לדון משהו נקודתי. זה לא נקודתי, מדובר במיליארדים. לא, ברור, אני לא נקודתי מבחינת כיף הכספים. אני חושבת שצריכה להיות תוכנית סדורה שלוקחת בחשבון הרבה מאוד פרמטרים וארוכת טווח.
איך אתה מוציא, איך אתה מאפשר לאנשים לחזור למעגל התעסוקה, זה מאוד חשוב בעיניי. כן, ברור. איך אתה מביא את המשק לצמיחה מחדש, אוקיי? ובתוך זה ייבחנו הרבה מאוד היבטים, לרבות מה ששאלת אותי כרגע. חברת הכנסת אורלי פרומן, יש עתיד הלם, תודה. תודה רבה, ומי ייתן ונדע ימים טובים יותר. אמן, אמן, בריאות לכולם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ומיד חוזרים. כן, חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, שלום. שלום וברכה. בוא נראה קודם כל, לפני הכל, את הקטע היום מוועדת הכספים. לטעמי זה קטע מאוד מעניין, יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר וגפני באיזשהו דין ודברים, בואו נראה את הדברים. אחד עם התוספת, ואם לא, אני מבקש מאדוני לעדכן אותי. אני אעדכן אותך, אני הולך לבדוק את זה. אני לא יודע לתת לך תשובה, בגלל שבינתיים הממשלה מתנגדת. אני מחכה לימים בהם שיתוף הפעולה בין הליכוד לרב גפני יחזרו למה שהם היו בעבר. וואי, וואי. יש דברים שהם כבר בלתי הפיכים. לא, אל תגיד את זה. אל תגיד את זה. יש דברים שהם כבר בלתי הפיכים. יכול להיות שאני אשתף פעולה עם הליכוד, יש דברים שהם בלתי הפיכים. אין דבר כזה. בסדר, בסדר. אתה בשר מבשרנו. וואי. הוא כולו יודע באיזה צד בליכוד, מיקי, עזוב, אל תעשה לו את זה. פתאום. אז מאיזה צד אתם בליכוד? בואי, לא כל בדיחה. זה בדיחה? זה בדיחה? לא, גפני שאל אותי האם הצבעתי בליכוד, אז אמרתי לו שאלה עם מי בליכוד. תקשיב, ישב פה אתמול סגן שרת התחבורה, חבר הכנסת מקלב, ושאלתי אותו מה קורה בין יהדות התורה לבין ראש הממשלה נתניהו. אני רק אגיד, בקטע שראינו, מיקי זוהר אומר, אני מחכה לימים של שיתוף פעולה בין הליכוד לרב גפני, חבר הכנסת גפני, וגפני עונה לו, יש דברים שהם בלתי הפיכים. ישב פה אתמול מקלב, אמר לי, תראי, לפעמים יש בעיות בזוגיות וכו' וכו', כל האמירות האלה. חבר הכנסת פינדרוס, זה מרגיש לי כאילו מישהו מערבב פה את הדייסה. תראי, אין ספק שהמציאות שאנחנו נקלענו אליה בשבועיים האחרונים, העלייה בתחלואה, ההתנהגות של המשטרה, ההתנהגות של המערכות, ההתנהלות בכלל של כל המשבר הזה, הוא לא עשה טוב לאף אחד. את יודעת מה, גם לא ברמה הפרטית, אבל גם לא ברמה הפוליטית. כן. זה סוג משבר שישראל לא התמודדה איתו קודם. ואנחנו בדיוק בתקופה של ממשלה חדשה יחסית, מורכבת, לא פשוטה. וכן, זה מביא מצבים גם מביכים וגם מצבים לא נעימים, חד משמעית. אבל הדברים בלתי הפיכים, אומר גפני, זה לא אמירה פשוטה. אני שמעתי את זה, אתה יודע, כי אומר לו, אין ספק ש... חבר הכנסת זוהר אומר לו, אתם בשר מבשרנו, והתחושה בראייה הפוליטית, זה התחושה לאורך השנים. בואי, אנחנו מפלגה עצמאית, ואנחנו, אם היינו יכולים, היינו מריצים את גפני לראשות הממשלה. לצערנו, לא הצלחנו להגיע ל-36 מנדטים, אז עשינו קואליציה עם נתניהו, ואנחנו הולכים עם נתניהו לראשות הממשלה. אם היינו מצליחים לעשות את גפני, יכול להיות, אני חושב שהיינו הולכים על זה. אבל אני אכן חושב שיש קשיים. אנחנו מדינה לפני תקציב, אנחנו בתוך משבר קורונה, בתוך מאבקים כפי שראינו היום בוועדת הקורונה בין חברי ליכוד, אתמול בוועדת כספים בין חברי ליכוד. יש פחות פרויקטורים מהציבור החרדי שמעורבים עכשיו בכלל בכל הסיפור של הקורונה. משרד ביטחון חדש, משרד בריאות חדש. פיקוד העורף אפילו חדש, זאת אומרת, המערכת היא מערכת עם המון בעיות. אז אולי זה לא הזמן לימודים. יש שיקוף של הציבור, הציבור כאוס וכאוב. מרגיש, את יודעת, אני ישבתי היום בדיון בוועדת קורונה. כן. קשה מאוד להסביר לאנשים למה מסעדה יכולה להישאר עם 30 איש בחוץ, ואם זה, הם קמים רגע להתפלל, אז 10 צריכים ללכת הצידה ולזוז הצידה. מאוד מאוד קשה לנו להסביר את זה לציבור. ואת יודעת מה, לא רק קשה להסביר, גם אין לנו תשובה. ואז אומרים את ההפגנות בתל אביב וירושלים. בסדר, אני אומר תמיד לחבר'ה אצלנו, לשמור על בריאות זה ציווי דתי. אנחנו רואים גם אנשים שלא שומרים שבת בתל אביב, ואנחנו לא מנסים לחכות אותם, אז גם אלה שלא לובשים מסכות בתל אביב, אני לא הולך לחכות אותם. אבל כן, זה לא מפריע לציבור שלכם. התחושה הזאת, חד משמעית, מרגיש שיש אכיפה בררנית, מרגיש אכיפה סלקטיבית, מרגיש שלא מבינים אותו, מרגיש שלא מבינים את סדרי העדיפויות שלו, כן? הוא רוצה את התפילה לפני המסעדה. הוא רוצה את החתונה לפני המכון כושר, והתחושה הזאת היא תחושה, כן, לא נעימה, חד משמעית, אבל אני, את יודעת מה, אולי בגלל שאני יותר צעיר מגפני ויותר נאיבי, אני אופטימי.
כשאתה רואה את הדברים שמתנהלים בוועדת כספים, מתנהל טוב? דין ודברים מול שאול מרידור, שהיה בשבוע שעבר, ראיתי את שאול מרידור בוועדת כספים, אמר לו גפני את המשפט, יש פה את ענקי משרד האוצר מול ננסי ועדת כספים. כמובן שזה לא נאמר ברצינות, אבל אולי זה מבטא את התחושה. לא, זה ויכוח תמידי שאנחנו מכירים אותו, מי מנהל את המדינה, אם פקידי האוצר מנהלים את המדינה, או אנחנו מכירים את היחסים שהיה בין בעבד למערכת שם. כן, הוא דיבר על תפירת מכרזים, הוא דיבר. הוא קם וברח. קם וברח. יש את המתח הזה, המתח הזה הוא מתח תמידי, הוא מתח שקיים כל הזמן. גפני בלוליינות די מדהימה, בשנים האחרונות עושה עבודה טובה ללכת בין הטיפות. אני חושב שלוועדת כספים יש הרבה אינפוט על ההחלטות, כולל היום בדיון היום. אנחנו רואים את זה, הרב גפני עצר את הדיון כששר האוצר אמר לא יהיה שום שינוי, הוא לא הסכים להמשיך לנהל את הדיון בצורה כזאת. יש עבודה משותפת, אבל כפי שאמרתי, כשיש ממשלה חדשה, יש מערכות יחסים חדשות, כל המתחים האלה צפים, מתחים בין פקידות לפוליטיקאים, מתיחות בין כנסת לממשלה, מתיחויות בין מפלגות. תגיד, חבר הכנסת מיקי זוהר, השר ישראל כץ. אבל אני אומר לך, גם בוועדת קורונה, בין יפעת שאשא למיקי זוהר, גם יש מתח. הדברים האלה הם קיימים. ואני מאוד מקווה שאנחנו נעבור את הימים האלה קצת יותר. קצת יש תחושה, אתה יודע, של הלכנו לאיבוד. יש תחושה לא טובה. גם האמירות האלה שאני שומעת מגפני, אני אומרת, בתקופה הזאת אני רוצה אחדות. יש תחושה לא טובה, אבל כפי ששאלתי את גפני, מאיזה צד בליכוד? יש תחושה לא טובה. יש, אבל אני חושב, אני אופטימי. אנחנו נגיע בסוף, נגיע בסוף להסכמה, גם על החוק שהיה היום אצל הרב גפני, של הולך לעזור מאוד מאוד לעצמאים, מאוד לעזור לעצמאים באופן משמעותי. אם הכסף יעבור, אתה יודע, אם הדברים במשרד האוצר יתחילו לעבור. מדברים על 45 מיליארד שקל, הוא חוק די מופשט. זה אחד הפלוסים שלו, הפעם החוק הוא די מופשט. אני מקווה שהדיונים האלה יעזרו. אני מקווה שיצליחו עם מה שעשו עד עכשיו, בלי סגרים, להגיע לאיזושהי סיטואציה של עצירת המחלה, ונקווה שאחרי שלושת השבועות נגיע לזמנים יותר טובים. תגיד, אתה רוצה להגיד מילה על מה שקרה אתמול עם היועץ המשפטי לממשלה והשר אוחנה? אני זוכר את הביקורת שלך בתחילת הדרך. בואי, אני חייב לומר לך משהו שאולי יישמע לו הכי פופולרי ופוליטי. אני לא אוהב כשהאופוזיציה והשמאל במדינת ישראל, או כל מי שלא יהיה, את יודעת מה, ישראל ביתנו ימינה, משליחים את כל התחלואות, כולל את כרגע את המחלה שהגיעה אלינו, המגפה שהגיעה אלינו, על איזה משקעות יש את בנימין נתניהו שותה, או מה הבן שלה כותב בפייסבוק. זה נראה לי לא רציני ולא דיון מעמיק על נושאים. אני גם כשהימין הופך את הכל סביב מה, כמה איומים על נתניהו רציניים. אני חושב שאנחנו צריכים להתעסק בנושאים האמיתיים. יש לנו, אנחנו נמצאים היום במשבר כלכלי. אנשים אין להם מה לאכול. תאמיני לי, זה מעניין אותם יותר מאשר ציוצים בפייסבוק. אנשים אין להם, לא יודעים מה העתיד הכלכלי שלהם. משתוללת מגפה במדינת ישראל. יש אחוז נדבקים גבוה. יש בעיות כלכליות. אני מציע גם להם, גם לשמאל, זה לא האישו. הדברים ברורים, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, תודה. תודה. מצטרף אלינו חבר הכנסת עוזי דיין, ליכוד, שלום. שלום ושלום. אתה יודע מה, יש לנו עכשיו, אנחנו רואים את ההחלטות החדשות, המסעדות יישארו פתוחות ככל הנראה, אבל יש את התחושה הזאת. חבר הכנסת דיין, החלטה מתקבלת פעם אחת ככה ופעם אחת ככה, וראש הממשלה ושר הבריאות אומרים משהו, וחברת הכנסת שאשא ביטון אומרת אחרת. נו מה. תרשי לי לא לשפוך עוד שמן על המדורה הזו. דווקא אני לא מרשה לך. אוקיי, אז אני אגיד שתי מילים. אחת, אני אגיד מילה מה צריך לעשות. אני חושב שהסיפור העיקרי זה לא איזה פרויקטור יהיה, בעברית צריך לומר ממונה. אבל מי יהיה בדיוק וכו'. מה שחשוב שיהיה איזה חדר מין מרכז מצב כזה, שמקום שבו מתרכזות כל ההחלטות מצד אחד, כל הבעיות מצד שני, ועובדים מסביב לשעון, עם אגפים, עם שולחנות מסודרים, נתחיל דווקא, את יודעת מה, משרד הבריאות, נכון, אבל גם השלטון המקומי, וגם היחידות של הצבא, כל המקומות, וגם האוצר, כל המקומות שצריך להפעיל אותם,
ובראשה ממונה כזה, זה הדבר שצריך לעשות היום, במקום להתווכח על כל החלטה לקוצה של יוד, בעיקר שישיב ודאות. אז אתה בעצם אומר לראש הממשלה, לא צריך לנהל את המשבר. לא, צריך לקחת את לקבל את ההחלטות. זאת אומרת, אני מדבר על מטה, אני לא מדבר. אני מדבר על מקום שאומרים איך לעשות, לא שמחליטים את ההחלטות הגדולות, הכלכליות, הבריאותיות, שעליהם דרך אגב מתווכחים בבניין הזה. ונכון, יש בזה דעות שונות. אבל זה לא שיושב ראש ועדת הקורונה יודעת יותר טוב מאחרים. ואם היא רוצה לקבל נתונים, הגיוני, נכון. אבל זה לא אומר צריך להחליט החלטות לעומתיות, צריך להגיד, אנחנו צריכים תונים, דרך אגב, בחלק מהדברים לא היו. את יודעת, זה תחום שאני עסקתי בו הרבה, מה קורה שהאי-וודאות היא עצומה? ואתה לא יודע כל מיני דברים, אתה יודע שחלק מהדברים אתה לא יודע. מה שקורה קודם כל זה שהמומחים, הם קצת פחות מומחים, כי הם לא יודעים לומר בדיוק, ראינו פה בקורונה מה יקרה. סבתא שלי שהייתה די... בזה למומחים, כל פעם שהיום הוא צריך אקספרטים, הייתה אומרת, קינדרלך, ילדים, תמיד תזכרו שאת תיבת נוח בנה יהודי אחד חובבן אמטור, ואת הטיטניק אוסף של מומחים בנו. וואלה, זה עניין יפה. אז צריך פחות להיות מומחה, ובכל זאת יש שני דברים שצריך, צריך להיות יותר שמרני, כי שאתה לא יודע מה יקרה, אז אני נוטה יותר לחומרה, אני גם מפחד עכשיו שיש מאבק כזה גדול של נוחל ונשתה וכולי, זה לא מקומות בריאים, אני אגיד דבר יותר חמור. אני חושב שהצורה שמתנהלות היום הפגנות היא ממש בלתי אחראית. אני לא אומר על עצם הזכות להפגין. חבר הכנסת דיין, אתם בקואליציה. אני לא חושב שנכון לבטל. אתה אומר שצריך להקים צוות? בוא תמליץ לראש הממשלה להקים צוות. אתה חושב שצריך לוותר על המחאות? שאגב, אני קוראת לזה מסיבת הדבקה? לא אמרתי שצריך לוותר. אמרתי שצריך להיות, אתם רוצים לעשות הפגנה, זכותכם בקפסולה 20 אנשים, תעמדו, תגידו את הדברים שלכם. אל תקפצו אחד על השני ותיצרו מקומות, וכולם אומרים, הכי הרבה נדבקים בבית. בטח שנדבקים בבית, אבל מאיפה זה בא לבית? כן, זה לא בא מהמטבח, זה, נכון, זה בא מבחוץ. לא אז חבר כנסת דיין, אז אני אומרת, נו, אז תעשו, אבל יש תחושה שהם נכון. מפחדים נבחרי הציבור. לא, לא, זה נכון שאנחנו צריכים קודם כל פחות... להתווכח ופחות לומר, אבל, ולשמור על הדעה. הייתה היום ועדת חוץ וביטחון. כן. אני הצבעתי נגד החלטה שמה. כן. לא הדבר הכי מתאים לי, נכון? נכון. אבל הצבעתי נגד, למה? חשבתי שהיא לא נכונה. חשבתי שהיא לא נכונה. אבל לא נעשה מזה עניין כזה גדול. חכה, אולי עכשיו יעשה מזה עניין. עכשיו שהזכרנו, את אומרת. אולי עכשיו חשפת, אז... כן, כן. לא, לא, אז... בקיצור... ולשאר האנשים מסביב... איזה החלטה? מה אנחנו יכולים לקבל מידע על ההחלטה? במקרה הזה על הקמת ועדות, אני חשבתי שצריך להקים יותר ועדות, אני חשבתי שצריך לעשות אחרת את ההרכב שלהם, והצבעתי נגד, ודרך אגב, הרוב הצביעו בעד, וכך יהיה, ונדאג בהמשך שיקימו גם, למשל, אין היום עוד ועדה משותפת לתקציב הביטחון, לכספים, ולוועדת חוץ וביטחון. זה קריטי, זה עוד מעט תהיה כן, תקציב. כן, איך נעביר את כל הפנסיות התקציביות. וצריך, אני חושב שצריך לעסוק בעניין שטחי C, מה שקוראים. זאת אומרת, מה שקורה בבקעה היום, יש אי בהירות לגבי סוגיית הריבונות, נכון? אבל מצד שני, הפלסטינים לא מחכים לעניין ברור, הזה, הם ברור, לא צריכים ברור, ועדות. כן. ברור, אבל בוא נחזור באמת לקורונה. כן. אתה מדבר על המחאות ואתה מדבר בקפסולות, אני איתך בעניין הזה, יושבים פה חברי כנסת כל יום ואומרים, לא, זכות המחאה היא חשובה, ואני שואלת, אולי קודם הזכות לחיים? אני מסכים לגמרי, אני אנסח את זה בצורה טיפה שונה, אני לא חרד, הדמוקרטיה שלנו לא בסכנה, הבריאות והכלכלה שלנו כן בסכנה. ודרך אגב, אם הולכים לזה עד הסוף, אז נחזור למקורות היהדות, לליברליזם האמיתי של היהדות. מה נאמר? רבי עקיבא, חיי וחייך, חיי קודמים. אוקיי, אז שוב, אתה חבר כנסת בקואליציה. אנחנו צריכים... למה לא דופקים על שולחנות ואומרים, מחאות לא יכולות להתקיים? תראה, זה... הנה אני דופק. כן. לא, את צודקת. אתה יודע, אנחנו מתייחסים לזה כבדיחה, זה המציאות שלנו, זה הבריאות שלנו. אנחנו צריכים להיות יותר אפקטיביים. נכון. יותר יעילים בעניין הזה, וזה קורה במצבים כאלה, כל אחד אומר, לא בטוחים לו זה, אנחנו מצב כזה צריכים להגיד, כולל בתוך הבית הזה, מי שיכול לעזור, שיעזור כמיטב יכולתו. אבל זה לא קורה, תראה את המחאות. ומי שלא יכול לעזור, שיסתום את הפה. בעוד שבוע, שבוע וחצי, להערכתי, אנחנו נראה המון אנשים שהיו במחאות האלה בבידוד. אנשים האלה, יש משפחות, יש ילדים, יש סבא וסבתא, יש נכדים, הגילאים שם משתנים. בסוף,
עם כל זה שהם חסרי אחריות, זה להערכתי, הם חסרי אחריות בדיוק כמו שתלמידי תיכון שמסיימים את התיכון עושים מסיבות, נכון. גם הם חסרי אחריות וגם ההורים שלהם והמורים שלהם חסרי אחריות. אבל אני שואלת איפה עמדת הממשלה שתבוא ותגיד, לא יהיה, מה? השרים וראש הממשלה מפחדים החולשה, מהמפגינים, מפחדים מהתקשורת, ממה מפחדים? החולשה הזאת היא א', הם מאוד מתחשבים בדעת האמונים, זה נכון. דבר מפחדים, שני, מפחדים. יש, לא, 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 דבר, זה לא, לא חוכמה להגיד מילים יותר חריפות. לא, כן. כי ככה זה התחושה שמפחדים מהתקשורת, כי יש לך הפגנה של אלף איף בירושלים, וכל בין התקשורת שם. מתחשבים, אני דואגת למשה נוסבאום, שלא ייכנס לבידוד. בין המילה מתחשבים למפחדים, יש תק פרסה, והם חשובים. ולא סתם השתמשתי בה, כן. אוקיי, אז אני משתמש במילים יותר רכות. נכון שיש השפעה לדעת הקהל, נכון שיש השפעה לאי-הוודאות, אני רק אומר, במקומות שאתה לא בטוח ולא יודע, תלך לחומרה. אני יודע שזה לא פופולרי, אני אמרתי זה כבר אז. אני אומר את זה היום על ההפגנות. ייקח זמן ויבינו גם את זה. שאפשר להפגין, אבל אתה תפגין בקפסולה, תתרגל את זה. זה לא שכולך ישמע אותו דבר. אין ברירה. עכשיו, מה יקרה? יקרה שמי שלא ילמד בדרך הקלה, ילמד בדרך היותר קשה. ככה זה בחיים. תגיד, מה קורה בליכוד? אנחנו דואגים. לא, בליכוד, קודם כל, לא תפקידי. אחד מדבר על הבן דוד שלו, השני מדבר על אשתו, וואי וואי. לא תפקידי לשפוך עוד יותר שמן למדורה. תפקידי. כן. ולכן, אני יכול להגיד מה שצריך להגיד, אני קורא לחבריי בסיעה ולחבריי בקואליציה, וכולי וכולי. בוא נשאל אחרת, זה מעיד על משהו? נא להירגע. להוריד לעבוד. זה מעיד על משהו? כן, זה מעיד על זה שאנחנו ישראלים ויהודים. ודמוקרטים. ואת יודעת מה זה עוד מעיד? פעם היה איזו בדיחה, אני מבקש לו לקחת יותר מדי ברצינות, אבל אמרו, איך מצ'ו ישראלי מתאבד, קופץ מהאגו ל-IQ. אז זה לא להיעלב. יש פה IQ מספיק גבוה בכנסת, אבל האגו הפוליטי, נא להוריד אותו, חבר'ה, ובעיקר בתוך הסיעה, זה לא מועיל לאף אחד. כן. בואו נדבר על הדיון בבגץ שהתקיים היום. עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, נרצח כרגע בית המחבל שהיה אמור להרס. בגץ הוציא צו מניעה, היום עוד דיון בבגץ. אביב מגיע לשם, בוכה ואומר את הדברים. ושוב, אתה יודע, בגץ עושה כאוות נפשו בעניין הזה. המשפחות השקולות ממש מתמודדות גם, אתה יודע, מתמודדות עם השכול ומתמודדות גם עם הסבל שבא לאחר מכן, ובסוף הדאגה היא למשפחתו של המחבל. זה גם בגץ צריך ללמוד בעניין הזה, כי הרי מאיפה זה בא? זה בא מזה שבגץ הוא מגן זכויות הפרט. אבל מה הזכות הבסיסית של הפרט? לחיות קודם כל. אומרים צדיק בן יחיה, קודם כל שיחיה, כזה דבר על דברים אחרים. ולכן אני חושב שהצבא הולך ומבין, אני דרשתי שיהיה פה דיון בוועדת החוץ והביטחון, זה אחת הסיבות שהצבעתי היום זה, שלא דנים על הקורונה עד דק דק, דיונים של 7 שעות, די חבר'ה, הבנו מה צריך. ושלא הבנו, אז ודאי לא יעזור שנתקע צריך להגיד שבצהל יש מעל 10,000 מבודדים עכשיו. אנחנו צריכים עכשיו ללכת ולהבין שבמצב הזה אנחנו צריכים להגביר את ההרתעה, לקצר מאוד את הזמן שהורסים בית, למה? כי להרוס בית זה לא דבר יפה, זה לא מצטלם טוב, אבל זה דבר מאוד מאוד אפקטיבי. איך אני יודע? הייתי ראש המועצה לביטחון לאומי, עשינו ניסוי, ממש מחקר מעניין, ראיינו את כל המחבלים המתאבדים. איך עושים את זה? לוקחים את אלה שעשו את הכל, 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 הגיעו עד המקום, לחצו על הכפתור, לא פעל. משכו בסוויץ', לא פעל. אותם לוקחים. לקחנו 21 כאלה, ומה גילינו? גילינו שאין להם מאפיינים שהם כולם דומים אחד לשני, אבל הם כולם שואבים את הרצון שלהם לפגע ממה הסביבה הקרובה חושבת עליהם, במקולת, בשכונה ובבית ספר הקטן, יתלו את התמונות שלהם תור שהידים, ומה הכי מפחיד אותם? מה יקרה למשפחה שלהם? ולכן להרוס את הבית ולגרש את המשפחה. אני יודע שאי אפשר לגרש אותה לארץ אחרת, אבל אני טוען, למשל, במקרה של עמית השם יקום דמו, קח את המשפחה של המחבל הזה, תעביר אותה מיבד לחברון, זה עונש גדול מאוד. וצריך לעשות את זה. למה? כי זה מרתיע, וזה גם בסוף צודק.
לגבי בגץ, אנחנו הולכים למצוא דרך לקצר את הדברים. אם הייתי רוצה להגיד זה בצורה מאוד ברוטלית יותר, אז הייתי אומר, הגיע הזמן שבגץ יקשיב הרבה יותר למומחים הביטחוניים בדבר הזה. נגיד זה בצורה יותר רכה. חשבתי שהם מומחים להכל בגץ. נדאג לקצר את הזמנים. בגץ מומחים לביטחון, לכלכלה, לאיך המדינה צריכה להתנהל, לדמוקרטיה. זה ויכוח עתיק יומים. אבל דברים חשובים לא שאמרת. אני לא חרד לדמוקרטיה שלנו. כן. לחיים ולבריאות ולכלכלה, אני כן חרד. רק דבר אחד שאני רוצה להיות בטוחה שהבנתי, אתה פנית שיהיה דיון בוועדת חוץ וביטחון בעניין הזה? כן, אני גם הגשתי שאילתה לשר הביטחון. ומה קורה? זה, הדיון, זה מדי נגרר לטעמי, אבל זה יהיה. גם זה וגם עוד דבר שצריך לחשוב צעד למה, קדימה. למה, צבי האוזר הוא לא, חבר הכנסת האוזר לא ידוע, אתה יודע, הוא דווקא דבר הנושאים האלה בכנסת בסדר העדיפוי השבוע. אין לו שום רצון רע, אבל הוועדה צריכה א' להקים את כל הוועדות משנה שלה, שלא הוקמו עוד, למשל ועדה לענייני, נקרא לזה ריבונות יהודה ושומרון, למשל לתקציב הביטחון, למשל. אנחנו נעקוב אחרי הנושא הזה של, של העניין הזה עם הריסת בתי מחבלים, צבי האוזר גם, אני מקווה שיתראיין פה ואנחנו גם נשאל אותו את הדברים, זה נושא חשוב. כן, גם הדיון עצמו הוא לא משנה, זה צריך החלטות, להביא ברור. את הצבא, להביא את השבק, להביא את כל הגורמים. רק בגץ לא יבוא. וגם, לא, גם לגבי בגץ, הסיפור הוא לא איך נחנך את בגץ, אלא איך נעשה תהליך כזה, שבגץ מותר לפנות לבגץ, אני לא אגיד אסור לפנות לבגץ. כן, אבל, הבעיה ש... אבל לא, צריך לקבוע קבועי זמן מספיק קצרים. בחקיקה. מתוך להבין, כן, מתוך, בחקיקה ובהסדרה בשטח. הצבא כן. צריך להוציא את הצו מיד, צריך להוציא את הצוות, אבל פה הכל יצא, כולל צו הריסה, ולמשל, אני לא חושב שמשפחה צריכה להרער פעמיים, ולהרער עוד, ובגץ צריך להבין, זה מקרה קריטי, תתכנס ותחליט. המשפחות עוברות סבל, בינינו חבר כנסת דיין, המשפחות עוברות סבל בלתי נסבל, הם רואים את אותם עורכי דין, מאותם עמותות, שאנחנו כבר מכירים את העמותות, מחייכים להם בפנים. זה לא רק המשפחות, זה גם המשפחות אחר כך. המשפחות אחר כך שיסבלו, אם אתה לא מרתיע מספיק. מתי נראית השאילתה במליאה? אני מניח ביום רביעי הבא. ביום רביעי הבא. יש ימים של תהילתות. טוב, יש פה זמן כנסת, גם בימי רביעי, אז אנחנו נראה את הדברים. מילה על יום ז'בוטינסקי שחל היום? יש ז'בוטינסקי בסוף שני דברים. כולם אוהבים להגיד במצב הנוכחי חמש תממים. נכון. וכדאי להוסיף עוד שניים בימים אלה, מים. כן. ומחשבים. היום זה... מחשבים אתה הולך לזכש? ממש בממים. המים לא נכנס במזון? אפשר, אפשר, אבל יש להם חשיבות בפני עצמה, יש להם אפילו שר. נכון, נכון, ואגב, חשוב מאוד, דיברנו עליו היום בשידור, כן. ודבר שני, קיר הברזל. קיר הברזל, נכון, כאז, כהיום, ואם כבר מזכירים נכסי צאן ברזל, אז הקמנו את שדולת התנ"ך בכנסת, וביום, ב-29 לחודש, יום רביעי, ליל ט' באב, אנחנו עושים 15 מקומות בארץ, את הלילה לא לומדים תורה. איך העלית את זה פה, שאני מנחת האירוע בלוד באותו יום? נכון, דרך אגב, היה על זה ויכוח היום, אפילו בערוץ הכנסת, כי תהילה, חברת הכנסת תהילה פרידמן, אמרה, מה זה אין שם נשים? אמרתי, מה זה אין שם נשים? יערה שם? לא, יש המון, 30%. אוקיי. מוריה שם? יש הרבה נשים, והיא אמרה, לא, הנה, קיבלתי מודעה. אני מסתכל, אני רואה, זה רק בחדרה. היא אומרת, אז למה אין בחדרה? אז אני שמח לבשר שמאז שעתיים שעלה הנושא עכשיו, אז בת גלים שער תהיה בחדרה. הנה, אמרת גם את זה. יוזמה שהתחלת לפני היותך חבר כנסת, נכון? זה לפני 21 שנה, אני לא התחלתי אותה, אבל אני מינפתי אותה בתור כנס דירות לחברה. כן, ואני בלי קשר, השתתפתי גם שנה שעברה, זה רק נגיד את הדברים. אנחנו, כיוון שזה בהתנדבות, אנחנו נכפיל את שכרך עכשיו. תודה רבה. חבר הכנסת סוזי דיין מהליכוד, תודה רבה שהתארחת אצלנו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד חוזרים. טוב, שבנו. מצטרף אלינו נריה מאיר, ראש ההנהגה העולמית של ביתר. שלום. תל חי. שלום, כן, תל חי. תל חי זה השלום של הביתרים. נכון. בטח היום 80 שנה לפטירתו של זאב ז'בוטינסקי. יום מאוד מרגש ומיוחד בשביל ביתר, שהוא הגדיר אותה בני חלומי וסברי.
התנועה שז'בוטינסקי הקים כדי לחולל את החזון הגדול שלו. יפה. אז אתה יודע מה? בוא נתחיל בדברים שאמר גדעון סער במליאה לפני זמן קצר, ואז נדבר ככה על היום המיוחד הזה. קדימה. אין לנו את זה עדיין. אוקיי, עוד רגע יהיה לנו את זה. בסדר, אז בוא, תן לי ככה... בריף. תובנה, לא, אני רוצה... בוא, אנחנו לא ב... זה לא... לא נלך על התבנית. נלך, ננסה ככה להביא את הזווית היותר מעניינת. היום 2020 מתמודדים במדינת ישראל עם משבר הקורונה. תן לי את התובנה שאתה יכול לקחת מז'בוטינסקי למשבר שאנחנו מתמודדים איתו, שמדינת ישראל, אגב, הריבונית, שהוא חלם עליה ודיבר עליה, מתמודדים עם משבר כזה. נגיד על זה שתי אמירות. קודם כל, כאמירה שאגב, ראשונה... שאגב, אנחנו מתקרבים לתשעה באב, זה גם מאוד מעניין בהקשר הזה. נכון. אז אמירה ראשונה היא שקודם כל... טוב עשה ערוץ 20 והתוכנית שלך ואת, שבאים לדבר על ז'בוטינסקי בכנסת, כי המקום הנכון לדבר על ז'בוטינסקי הוא בכנסת ישראל, ולא בקברו בהר הרצל, שגם אליו נגיע היום, כי ז'בוטינסקי הוא בעצם מחולל התודעה הציונית. אם הרצל בנה את החזון, ז'בוטינסקי פשוט הבין שעם העם הגלותי הזה אי אפשר לעשות איתם הרבה, כמו שהם היו נראים בגלות, והוא דיבר על לברוא את העברי החדש, ובחזון שלו הוא ראה מדינה ריבונית ובכנסת, ולכן זה המקום הנכון. אז זה אמירה מקדימה. עכשיו אני אגיד איזושהי אמירה, אני חושב שהיא מפתיעה. אני חושב שז'בוטינסקי, היום לז'בוטינסקי היה כלל שאומר חדנס. זאת אומרת, יש הרבה אידיאלים, יש הרבה ערכים חשובים, אבל צריך תמיד לראות בעין חדה ובוחנת מה הערך החשוב ביותר, ובו להתמקד. אני חושב שז'בוטינסקי היה אומר שהחדנס היום זה הבטחת העתיד, זה הריבונות. הוא היה אומר לראש הממשלה, קורונה, בריאות, זה חשוב, הכלכלי, חמשת הממים, הכל נכון, שים פרויקטור, אל תזנח את רעיון הריבונות, אל תזנח את הבטחת העתיד. לא יכול להיות שבסיטואציה כזאת, דיפלומטית, עם שעת כושר כזו, אתה תגיד עכשיו, יש לי איזו הזדמנות, יש לי איזו מציאות שאני יכול לברוח לצדדים, ואני מתעסק כל היום בקורונה. הוא היה אומר שהקורונה זה חשוב, והוא היה כותב על זה איזה שיר או איזה סיפור, אבל בסופו של דבר הוא היה מדיני. בואי נשאל ככה. אוקיי, אני הולכת איתך. ז'בוטינסקי לא היה מתחשב בדעת הציבור? הרי, אתה יודע, יש לנו, נכון שריבונות, יש לנו חלום זמנים, ואנחנו יודעים מה, בקרוב בחירות. אגב, גם ארצות הברית לא מתעסקים. היום טראמפ, לצערי, כבר הריבונות לא בראש סדר עדיפויות שלו. באמת עכשיו להגיד ראש הממשלה, תשים טיפה בצד, לא לגמרי, טיפה בצד, משבר כלכלי מאוד חמור, עצמאים שקורסים, מובטלים, משבר בריאותי, ותטפל בריבונות? בעיניי חד משמעית כן, אולי זה לא היה בריבונות, זה יכול להיות הוויכוח על מה הערך, אבל אם שאלת להתחשב בדעת הקהל, ז'בוטינסקי היה האחרון שהתחשב בדעת הקהל, הוא חטף על זה כל כך אש, הוא תמיד הלך נגד הזרם, הוא שילם על זה מחירים מטורפים, והוא פרש מההסתדרות הציונית העולמית עוד לפני הקמת המדינה. נכון. והוא נאבק בכל מקום, הוא הלך, הוא נפגש עם בן גוריון שכל כך קילל אותו, הוא פשוט הסתכל כל הזמן על המטרה, ואני חושב שאם הייתה לו ביקורת על נתניהו, זה קודם כל בפינה הזאת, זה להגיד, אדוני, אל תסתכל על הסקרים כל הזמן. תזכור מה אבא שלך אמר לך, תזכור את הבית שבו גדלת, יש לך כאן יכולת להותיר מורשת היסטורית. זה החדנס, לשם צריך להסתכל. לציון כולה שלנו, איך אתה מבטיח את ה... אתה יודע, יצחק שמיר פעם אמר, מה זה ביתר בעיניי? כשהוא היה ראש ממשלה, הוא היה בטקס ה-60 שנה לביתר, הוא אמר, אם אני צריך לתמצת את ביתר במשפט אחד, או את משנת ז'בוטינסקי, זה להבטיח שרוב יהודי על כל ארץ ישראל. וזה הנקודה, זה היישום הכי נכון. אגב, שמיר עשה את זה מצוין, יצא לו כראש ממשלה, גם עלייה, גם אחדות, שנדבר על זה תכף, אפרופו תשעה באב, וגם לא החזיר, לא מסר גרגר אחד מארץ ישראל. טוב, אז אנחנו נפנה מיד לגדעון סער. כשנחזור, אני רוצה לדבר איתך באמת גם על היחס של מתנגדיו של ז'בוטינסקי. אולי קצת ניקח את זה לפרספקטיבה של איך התנהגו אז מתנגדיו, איך התנהגו מתנגדיו של בגין, אולי ככה לקחתי את בגין כדמות, אולי כי הוא מפה לי פה מול העיניים בתמונה נתניהו. בכנסת, וכמובן ראש הממשלה נתניהו. בוא נראה את גדעון סער מדבר על ז'בוטינסקי במליאה. של משטר מדיני דמוקרטי בחן ז'בוטינסקי לא בשאלה האם מתקיימות בחירות דמוקרטיות, ואפילו לא בשאלה האם קיימת חוקה באותה מדינה. המבחנים שקבע ז'בוטינסקי הם שניים. אחד, האם במדינה הנדונה נחשב הפרט לריבון, חירותו למיטב הדחיקה וסמכותה של המדינה להגביל את החירות מותרת רק במקרה של הכרח מוחלט, או שמדובר במדינה שבה הפרט הוא קודם כל נתין
והמדינה תובעת לעצמה את הזכות לכוון כל היבט של חייו ופעילותו. האם במדינה זו שמור, זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, האם במדינה זו שמור החופש לכל המותח ביקורת פומבית על המשטר הקיים, או שזכות כזאת אסורה? חברי הכנסת, בפני הבית הזה עומדת בימים אלה ממש, במלוא עוצמתה, סוגיית הפיקוח הפרלמנטרי של הכנסת, הרשות המחוקקת, על הממשלה. בין היתר, או בעיקר, במה שמכונה ונדון ברגעים אלה, או כרגע אולי יש הפסקה, אבל לאורך הימים האחרונים, ובטח לתוך הלילה, חוק הקורונה הגדול. כולנו רוצים לנצח במערכה נגד הקורונה. אין שני צדדים, אפילו בבית הזה, בסוגיה הזאת, או בעם שלנו. הבית הזה הוא הנציג של הריבון, הוא הנציג של העם. אנחנו נבחרנו במישרין על ידי העם. הממשלה מכהנת מכוח אמון הכנסת. לא, הכנסת מכהנת מכוח אמון הממשלה. פיקוח פרלמנטרי אמיתי, אפקטיבי, בזמן אמת, הוא לא רק אינטרס של הכנסת, כרשות שמפקחת על הרשות המבצעת. בוועדות הכנסת הציבור יכול להישמע, הציבור יכול להעלות את השגותיו, חברי הכנסת יכולים לשאול שאלות, יכולים לדרוש נתונים, והתהליך הזה מבטיח תוצאות יותר טובות, וגם בנייה של אמון הציבור, שהינו קריטי במשבר כל כך קשה. אם היינו במשבר שעובר תוך שבוע, שעובר כל חודש, דבר אחר. אבל אנחנו במשבר שייקח זמן ארוך, ואנחנו צריכים גם להבין איך הציבור, אם אנחנו עושים ביקורת רטרואקטיבית. בינתיים נכנס איסור לפועל. עוד כמה ימים יהיה דיון בכנסת. קודם כל, סוגרים. עכשיו באים לכנסת, האם היא תהפוך את ההחלטה. בינתיים הציבור הוא באי ודאות, וכן הלאה וכן הלאה. זה מתכון לתחושה של כאוס בקרב אזרחי המדינה. לכן אני משוכנע שהתפרקות הכנסת מסמכויותיה, לכן אני משוכנע, קודם כל תבוא לדיונים, חבר הכנסת ליברמן. ותשמע, אנחנו מקווים, כאשר אנחנו מקבלים לידינו חוק, המסורת הנקוטה בידינו, שהוא לא יצא מהוועדה כפי שהוא הגיע אליה, שהוא ישונה, ובמקרה הזה נדרשים כמה שינויים מהותיים. כי התפרקות של הכנסת מהסמכויות שלה, עקיפת ועדות הכנסת במסלול שמגיע למליאה, הפיכת הכנסת לחותמת גומי או לסרח עודף של הרשות המבצעת לא תביא להתמודדות טובה יותר מול הנגיף, ההפך מזה הוא הנכון. הכנסת איננה מפריעה לממשלה לבצע את תפקידה. נהפוך הוא. דיאלוג אמיתי בין הרשויות הוא חיוני. ואני מזכיר שהכנסת הזאת, בהרכב הזה, נתנה בחודשים האחרונים גיבוי ומרחב תמרון ענק בצדק לממשלה לנקוט צעדים לא פשוטים שהיו הכרחיים. יש כמובן גם חריגים לאותו כלל שדיברתי עליו של פיקוח פרלמנטרי בזמן אמת. יש חריגים שבהם אישור הצווים והתקנות על ידי הכנסת ולא דיון עליהם בדיעבד אחרי שהם הותקנו. יש מקרים שהדבר הזה מתחייב. יש מקרים כאלה. אבל אל לנו להפוך את החריג לכלל. כי מה שייכנס ככלל עכשיו במשך חודשים ארוכים, ייצור פרקטיקה חדשה בדמוקרטיה הישראלית. טוב, נריה מאיר, חזרנו אליך. ראית את הדברים של גדעון? אתה רוצה להתייחס קודם? גדעון ביתרי טוב, שכל שנה ביום השנה לז'בוטינסקי, במליאה המיוחדת, אומר דברי טעם, ואנחנו, אני שמח שגם אני כחבר מרכז ליכוד, ובאופן, אתה יודע, אתם אומרים, התנועה אומרת שיש לה מפלגה, המפלגה אומרת שיש לה תנועה.
אז אנחנו תנועה אידיאולוגית, אבל אנחנו מרגישים בבית גם בתוך הליכוד, וזה גם ביטוי של ז'בוטינסקי, שיש דעות שונות וגוונים שונים, והדיון נעשה בצורה אינטלקטואלית. בימים האחרונים לא ראינו דוגמאות טובות לזה, ויש לח"כים הצעירים מה ללמוד בנושא. מעניין. טוב, בוא נדבר על מתנגדיו של ז'בוטינסקי, כי אני חושבת שזה מתקשר להכל, גם תשע באב, גם ראש הממשלה נתניהו, גם קודמיו, אבל אני חושבת ש... אני ככה, בראייה שלי, האמירות נגד ראש הממשלה נתניהו, זה משהו שאני לא זוכרת כמותו, ואני מודה שהייתי קטנטונת כשהדברים היו למשל נגד רבין, אבל גם ממה שמספרים לי, זה לא הגיע לרמות האלה. נכון, ואי אפשר לדבר על ז'בוטינסקי בלי לדבר על השנאה, ובצורה יותר ממוקדת צריך לשים את הדברים על השולחן, שנאה תאומית של השמאל. ואצל ז'בוטינסקי וגם אצל מרד אצי בגטו ורשה, וגם אצל שמיר וגם ביתר, אפשר לראות את אותו מוטיב, את פרדיגמת השנאה של השמאל. זה מתחיל בשנאה תאומית, בן גוריון קורא לז'בוטינסקי, ולדימיר היטלר. נכון. ממש בצורה שהימין מעולם לא התבטא לשמאל וגם לא התבטא. אחר כך, השלב הבא, הוא בעצם למחוק את הנרטיב, למחוק את הסיפור. ואת יודעת, זה דבר מדהים, אנחנו תמיד חושבים על זה, שבן גוריון כל כך שנא את ז'בוטינסקי, הרי ז'בוטינסקי אמר שהוא נפטר ב-1940, הוא אמר, כאשר אני מבקש בצבא, הוא כתב שממשלת ישראל תעלה את עצמותיי, רק בהחלטה שממשלת ישראל יעלו את עצמותיי לקבר בארץ ישראל. בן גוריון, כל תקופת הכהונה שלו, אחרי שז'בוטינסקי כבר מת, הוא לא מוכן לקיים את הצבא שלו, ורק לוי אשכול עושה את זה ב-64. אז זו שנאה נוראית, מדהים. שזה מדהים, הייתה ביניהם היכרות אישית, כאילו, זה... מדהים, הוא כבר מת. לא משנה עכשיו התנגדות פוליטית, הייתה היכרות אישית. וזה השנאה הזאת. אחר כך יש הדחקה. והשלב הבא הוא בעצם לקחת איזה פינה, מה שראינו בשנים האחרונות, השמאל לוקח איזה משהו על ההשתרבות, כמה ביטויים על דמוקרטיה ועיתונות, ואת זה הוא מקדש, ואנחנו רואים את זה גם על בגין, מה שהם עושים, שהם קראו לו רוצח. ואני אספר לך סיפור, לפני 7 שנים זכינו בתנועת ביתר להוציא בול בשנת ה-90 לביתר, וממשלת ישראל הוציאה בול, וזו הפעם הראשונה שממשלת ישראל מוציאה איזשהו משהו היסטורי מטעמה, שקשור לתנועת ביתר. וואו. והיינו אצל ראש הממשלה בלשכה. זה אני לא מבינה. פעם ראשונה? פעם ראשונה, ולביתר יש הכי הרבה ראשי ממשלה שיצאו ממנה. שמיר, אולמרט בשקט. זה הדבוסתנות שלנו. בגין ונתניהו. והיינו שם אצל נתניהו, אצל ראש הממשלה, שרון? ואמרנו לו, שרון לא, שרון מפייניק. Okay. והלכנו לראש הממשלה שם בלשכה, ואני עוד דיברתי לפניו, ואמרתי לו, ודיברתי על העוול ההיסטורי ועל תיקון העוול שהממשלה עושה, ואז ראש הממשלה שם לי את היד, אז עוד היה אפשר, על הכתף, הוא אומר לי, אותה השנאה ששונאים אותי, זה נובע מהשנאה הזאת. וטוב, לא חמק מעיני החיקוי, כן. אוקיי. ויצא לי לפני כמה חודשים להיות אצלו בבית בבלפור בפגישה בארבע עיניים, ואמרתי לו, ראש הממשלה, צדקת. השנאה שאנחנו רואים, ואת יודעת, גם אני מרגיש את זה בימים האחרונים, וגדלתי באופרה, והייתי באוסלו בכל ההפגנות, השנאה שהשמאל שונא את נתניהו כמייצג הימין, חד משמעית. לנו לפעמים יש ביקורת על ראש הממשלה שהוא לא מספיק בימין, אבל מבחינתם זה כל הימין. ואמרתי את זה גם לילדים שלי וגם לחניכים שלנו בביתר, שנמצאים פה מחול, אמרתי להם בימים האחרונים, אנחנו נאבקנו, היו לנו מאבקים מאוד קשים מול השמאל ועוד יהיו. אבל המאבקים הם על ארץ ישראל, על אדמה, אנחנו לא מתביישים להגיד. המאבקים הם על הנושאים. מעולם לא סננו את הצד השני, לא סננו את האנשים. והאחדות היא נמצאת בילט אין בתוך התפיסה. ואתה אומר לצופים שלנו, אתה אומר, זה היה עוד, בוא נגיד, הרבה לפני ז'בוטינסקי, אבל זה בא לידי ביטוי באופן ניכר, בתקופתו, ראש הממשלה, אגב, ירגיש את זה. בעוד כמה עשרות שנים, אולי אפילו שנים ספורות, אנשים עוד יתגעגעו לראש הממשלה. אז אנחנו לא מאחלים לו לסיים. הוא עושה עבודה מצוינת, ואנחנו רוצים שהוא ימשיך. אבל צריך לדעת שיש פה דפוס מאוד מאוד חזק בשמאל. יש לי תיאוריה בדבר הזה. מתחיל בשנאת הארץ, ואחרי זה זה הולך גם לשנאת אנשים אחרים מהעם. אז אתה אומר לי שום דבר לא חדש. אגב, גם המזרחיות. בגין השכיל ב-1977, פשוט לחבר את זה. את שנאת הבית, הרי מה, איך נוצר הליכוד? זה הרי הביתרים זה רוויזיוניסטים, פולנים, אינטלקטואלים כמו ז'בוטינסקי, איך הם התחברו לעדות המזרח? בגין השכיל לחבר, כן, את הברית המקופחים. ברית המקופחים, כל אלה שהשמאל בחוכמתו, הלא מרובה, שם אותם בצד, מנחם בגין חיבר אותם, וזה חיבור מאוד מאוד חזק שהוא מחזיק עד היום. אז בעצם, אתה אומר לי, שום דבר לא חדש תחת השמש, השנאה היא אותה שנאה, האלימות,
השפה האלימה היא אותה שפה האלימה, אתה יודע, גם ראיתי את האלימות במחאות, כלומר, כל פעם לימדו אותי שהימין הוא אלים, הימין הוא מסית, הימין הוא מסוכן, פתאום אני רואה אלימות שבאה משמאל. אתה יכול לתת לי ככה, בוא נגיד ככה, איך ז'בוטינסקי התמודד עם הדבר הזה? כי להוריד את הראש, אנחנו, אי אפשר להוריד את הראש. מצד שני, אתה גם לא רוצה פה מלחמת אחים, כמו שאתה יודע, כמו שגם בגין אמר את הדברים. נכון, אז אתה יודע, את האירוע הכי קשה בתולדות הציונות, זה אלטלנה, ז'בוטינסקי כבר לא היה אז, מנחם בגין המשיך את הקו שלו, של רק לא מלחמת אחים, וגם היום אנחנו בסיטואציה קצת שונה, אני חושב שהתקופה הזו הייתה תקופה הרבה יותר קשה, גם של סכסוכים עם המחתרות, ועל שנות, אנחנו מכירים את הסיפור הזה גם של משפחת סגל, היום אני חושב שבסיטואציה הזו הוא היה עובד יותר קשה בשביל לייצר את האחדות הזאת. יכול להיות שהוא היה מוכן לפשרות מסוימות. אני לא חושב שהייתה לו ביקורת על ראש הממשלה בנושא הזה. אני חושב שדווקא ראש הממשלה מתנהג בצורה ממלכתית. ממלכתית. הוא לא, כן, הוא לא נכנס לאתגרות ברחוב. אני חושב שאני... זה מדהים כמה זה שונה מהנרטיב שאומרים שהוא דיקטטור מסית, מפלג וכולי. עדיין ההתנהלות שלו היא מאוד מאוד ממלכתית. לפעמים אפילו, אתה יודע, יש לי ביקורת שהיא טיפה יותר מדי ממלכתית. נכון. ואנחנו לא רוצים לדבר על אנשים אחרים שקופץ לנו בראש, שמתהדרים בזה שהם הולכי דרכו של ז'בוטינסקי, אבל כשמגיעים לאירועים ולתקסים, תמיד יש את הקיצה. אני חייב להגיד, גם בכל התקסים שהיינו, ויצא בשנים האחרונות גם לעמוד ליד נתניהו, בהרבה מאוד סיטואציות, יש לו את האינטגריטי הזה, יש לו את היכולת לכבד גם אנשים אחרים, והדימוי כל כך רחוק ממה שמדמים. אני חושב שהעם בריא, זאת אומרת, אנשים מזהים את זה, הנסיקה בסקרים הזאת בחודשים האחרונים, עכשיו קצת ירידה, כן. אנשים מזהים פה מה האמת ומה פייק, איפה האמת ואיפה השקר מהבחינה הזאת, ואני חושב שנתניהו לקח מז'בוטינסקי כמה תכונות מאוד משמעותיות, הם שניהם דומים, ואולי נתניהו הוא המנהיג או ראש הממשלה שהכי דומה לז'בוטינסקי ביכולת לראות בצורה אסטרטגית. זאת אומרת, לשים יד, ונתניהו מדבר על זה, תורת הלחץ, להבין את הזירה הבינלאומית שהיא הזירה הקובעת והמשמעותית, אנחנו רואים את ההישגים האלה בשנים האחרונות, להסתכל על האסטרטגיה, גם אם זה אומר ליפול כל הזמן בשלוליות הטקטיות, סדר, שעשה ביטון וזה, יאללה. זה לא הדברים החשובים באמת, זה מעצבן. אבל היכולת להסתכל בראייה אסטרטגית, זה הוא לקח מז'בוטינסקי. היכולת להחביר גם קהלים אחרים, זאת גם יכולת שקיימת. אני חושב שלז'בוטינסקי היה ביקורת אולי בפן הכלכלי. כן. שהוא היה אומר באמת חמשת הממים. ז'בוטינסקי היה קפיטליסט, הוא לא היה סוציאליסט, אבל הוא אמר, דווקא בגלל שאני קפיטליסט, צריך לדעת גם לחשוב על... יש דיון מעניין גם על זה, אבל אנחנו חייבים לסיים. נריה מאיר, ראש ההנהגה העולמית של ביתר, תודה רבה. תודה. הדיון מעניין מאוד על ז'בוטינסקי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. חזרנו, אנחנו עוברים עכשיו למליאת הכנסת לטעום קצת מה קורה עכשיו במליאה, ומיד נשוב. במציג שמדינת ישראל, אולי המדינה היחידה בעולם, שעושה את הדברים האלה בכבוד גדול, וברגש ובאהבה. תודה, שאלה נוספת לחבר הכנסת אייכלר. קודם כל, תודה רבה על כל הדברים שמנית, הם דברים חיוניים, אבל שמת לב שכל מה שאמרת זה מספרים וקריטריונים שרוב הציבור לא נמנה על הקריטריונים האלה. מה? רוב הציבור לא נמנה. מי שנזקק נמנה? לא, אני לא מדבר על נזקקים מוכרים ברווחה. אני אתן לך דוגמה, בארצות הברית מחלקים תלושי מזון לכל משפחה ברוכת ילדים במשך עשרות שנים. אני כבר בכנסת פה, בתפשין סמר דלת, ב-2004 דרשתי להנהיג את העניין הזה של תלושי מזון, וגם היום... למי? גם למנהלי בנקים? למי? לא, מנהלי בנקים לא צריכים את זה, הם לא לוקחים את זה. משפחות רגילות שאינם מקרים סוציאליים, אבל במקרים כאלה אין להם כסף להאכיל למשפחות האלה. מי שאין לו כסף, מקבל. מי שאין לו כסף, מקבל. טוב. מי שמזוהה כנזקק מקבל. אני פירטתי רשימה ארוכה מאוד. אבל יש לי שאלה, השאלה השנייה, אבל זה לא זה. דקה, סליחה. אם אתה מזהה משפחות נזקקות, תוכל להפנות תשומת לבנו. משפחות אבל שאינם נמנים על משרד הרווחה, הם אנשים בימים רגילים ומתפרנסים, בימים האלה אין להם מה לאכול. אז הם יקבלו... אז זה אני מבקש, אבל לא זאת השאלה השנייה. השאלה השנייה היא אחרת, אדוני היושב-ראש וסגן השר. שמת לב שהממשלה החליטה על חלוקה של כסף למשפחות, נדמה לי 3,000 שקל, עד הילד הרביעי.
אני כמי שנולד למשפחה של 10 ילדים, ואשתי יש 12 ילדים, ולנו יש 14 ילדים, שואלים למה הילדים השלישי, השביעי, השישי, העשירי, מופלים לרעה כאשר מדברים על שוויון בפני החוק, שוויון בני האדם, למה הילד העשירי אוכל פחות מהילד השלישי? אדוני הרב איכלר, אני חשבתי שאתה תקום לברך את מדינת ישראל שעושה דברים כל כך גדולים וממשיכה לעשות ותמשיך לעשות, אבל בסדר, תבורך. אני הייתי בטוח שתקום לברך כל הרשימה הארוכה ואחרי 700 מיליון ואחרי מבצעים כל כך רבים ונחמדים ונפלאים, אבל בסדר, תבורך. אני אמרתי, מדינת ישראל היא מדינה יחידה בעולם, לא אמריקה ולא צרפת, לא, ממש לא. באמריקה מתגלגלים אנשים ברחובות, אז בישראל אין את זה. המדינה היחידה בעולם, ואולי זה הזכות שלה, אולי זה הזכות, בעזרת השם, בזכות הדבר הזה נצא מהמגפה הזאת, בעזרת השם. תודה רבה. גם ילדי ישראל. אפילו השם סגורי. תודה רבה, חברות וחברי הכנסת. אנחנו עוברים עכשיו הסדר חדש בתקנון, שעת שאלות של חבר הכנסת אחמד טיבי לסגן שר האוצר, ולפנינו שלוש שאילתות. ברשותך, אני חייב להעיר, אני מוזמן פה לארבע שאילתות, שמתוכם שלוש של חבר הכנסת אחמד טיבי, ואחת של רב איכלר. מי מנהל את הפרוטוקול הזה? מי מחליט? מה פתאום, מה הפריבילגיה שהדוקטור אחמד טיבי מקבל שלוש שאילתות מתוך... לא, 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 אין כאן, אדוני סגן השר, אני אומר לך, יש... לא, זה לא פעם ראשונה. לא, לא, אז אני אומר לך, יש בתקנון... לא, לא, אדם מבוזבז, האיש הזה. אז אני אומר לך, יש בתקנון הסדר מסודר, יש מכסה לכל חבר כנסת, הוא רשאי לשאול כפי שהוא רוצה את מי שהוא רוצה. וחבר הכנסת טיבי עושה שני דברים, הוא גם משתמש במכסה שלו, והוא גם כנראה מוצא עניין מיוחד בפעילות של אדוני, אז... יש חברי כנסת היפראקטיביים, ADHD, הוא אחד מהם, אני מבקש לרסן. אנחנו בוודאי מברכים את כל מי שמשתמש במכסה ועושה את עבודתו, וזה חשוב. הרבה איך לראתי לך. השאילתה הראשונה היא שאילתה מספר 82, שעניינה מענקי קורונה לעסקים קטנים ועצמאים מיישובים ערביים, בבקשה. עקב משבר הקורונה הקציתה המדינה 2.6 מיליארד שקל למענקים לעסקים קטנים. ברצוני לשאול, 1. כמה בקשות למענקים הוגשו עבור בעלי עסקים קטנים מיישובים ערביים? 2. כמה מענקים אושרו עבור בעלי עסקים מיישובים ערביים ומהו סכום המענקים הכולל שעובר אליהם? 3. האם רשות המיסים יצאה בקמפיין הסברה בערבית לגבי מענקים אלו? תודה אדוני היושב ראש, חברי חבר הכנסת אחמד טיבי, אני מבקש תרשום, קח עד ותרשום. לשאלה מספר 1, סך הכל הוגשו ואושרו 91,588 בקשות למענקים לעצמאים ולבעלי שליטה על ידי מבקשי מענקים מתגוררים ביישובים ערביים. יובהר כי הגשת הבקשה נעשית באזור האישי באתר רשות המיסים לאחר הזדהות. רק מי שהמערכת מזהה שעומד בתנאי המענק יכול להגיש בקשה. הסכום הכולל שהועבר למבקשי מענקים מתגוררים ביישובים ערביים הוא 349.5 מיליון ש"ח. מענקים במגזר הערבי שמתגוררים בערים מעורבות. לשאלה מספר 2, רשות המיסים, משרד האוצר, משרד ראש הממשלה העלו באמצעות לפ"מ, לשכת הפרסום הממשלתית, קמפיינים בשלוש הפעימות של המענקים שפורסמו גם בקרב דוברי השפה הערבית. בנוסף, הרשות השיקה באתר האינטרנט דף קורונה ובו כל המידע הרלוונטי בנוגע להתפשטות נגיף הקורונה והשלכותיו הכלכליות, בכלל זה פרטי המענקים, תנאי הזכאות, הסבר להגשת הבקשות וכיוצא בזה. הדף פורסם בעברית ובערבית ועודכן על בסיס יומי. המידע הונגש גם במדוע הפיזית, בעלון מידע לגבי הזכאות למענקים, אשר הופץ דרך משרדי הרשות ברחבי הארץ בערבית ובעברית. תודה. יש לו שאלה נוספת. לא, נכון, יש לו שאלה נוספת. על כל שאילתה? לא, אבל הייתה... אז זה שלוש כפול שלוש. היו נדמה לי שלוש שאלות, אם אינני טועה, לא? קיבל. שאילתה.
לא, אז אנחנו נעבור קודם כל לשאלה נוספת לשאילתה הזו, חבר הכנסת טיבי, או שאתה רוצה במרוכז בסוף? איך אתה רוצה לעשות? בסוף. שלוש כפול שלוש. אז אנחנו עוברים לשאילתה מספר 83, שעניינה מיצוי מענק עבודה, מס הכנסה שלילי בחברה הערבית. בבקשה, חבר הכנסת. החברה היהודית, לא מעניין אותך? חבר הכנסת, סגן השר כהן, יאפשר קודם כל לשמוע את השאילתה. מענק עבודה הינה תוכנית של רשות המיסים. ברצוני לשאול, מהם שיעורי הזכאות והניצול של המענק עבודה לעובדים ערבים? שניים, האם בעקבות משבר הקורונה, רשות המיסים תעביר מענק עבודה באופן אוטומטי ישירות לעובדים, או שהמענק מותנה בהגשת בקשה? שלוש, כיצד רשות המיסים מסייעת במילוי הבקשות לעובדים דוברי השפה הערבית בלבד וללא נגישות דיגיטלית? בבקשה. אבא זה האומנם, אחמד, האומנם. לא, הכיצד. הכיצד. לשאלה מספר אחד. קרן הלוואות לעסקים קטנים ובינוניים מאפשרת לכל עסק ללא הבחנה בין מגזר, ענפים וכו'. לפנות ולקבל הלוואה במסגרתה אין כוונה לייחס סכומים ייעודיים לתתי קבוצות בקרן. שאלה מספר 2. בקמפיין פרסומי בקשר לקרן בערבות מדינה נערך בשפה הערבית ובשפות נוספות ובמדיה הרלוונטית. בהקשר זה נוסיף כי אתר המידע היהודי של הקרן תורגם ומוצג גם הוא בשפה הערבית. לשאלה מספר 3. מתוך 71,000 בקשות שהוגשו עד כה לקרן, 10,000 בקשות הוגשו על ידי עסקים הממוקמים ביישובים שאינם יהודיים. 16,000 בקשות הוגשו על ידי עסקים הממוקמים ביישובים מעורבים. זאת לפי סיווגי הלמ"ס ליישובים. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לשאלה מספר 4. סך הכל אושרו בקרן 41,000 בקשות בסכום כולל של 15 מיליארד ש"ח. מתוכם 5,000 הלוואות אושרו לעסקים הממוקמים ביישובים שאינם יהודים בהיקף של 1.4 מיליארד ש"ח. כ-9,000 הלוואות אושרו לעסקים הממוקמים ביישובים מעורבים בהיקף של 3.3 מיליון ש"ח. עוד שאלות, אדוני? בבקשה, חבר הכנסת טיבי. לא רשמת אף נתון, ניסיתי, עקבתי אחריך. לא, זה לא, אין הליך כזה, זה לא שאילתה דחופה, כן. מכובדי היושב ראש, מכובדי סגן השר. אתה רוצה להודות? א', אני רוצה להודות לעמותת סיכוי שנעזרתי בה כדי להגיש שלושת השאילתות האלה בהחלט. אבל אתה יודע שזה חריג, אתה יודע. בנוסף, אולי אתה, אולי היושב ראש, מלבד היושב ראש ומלבדך, איך אתה מסביר את העובדה ש... שני שליש מחברי הכנסת הנמצאים במליאה, כאשר אנחנו מדברים על קורונה, עניים ומענקים, הם אחמד וסונדוס. לרב אייכלר. הוא השליש השלישי. הם כולם בזום. דיברתי על שני שליש. הם כולם בזום. רק שאלתי, אבל שאלה מהותית נוספת, אדוני סגן השר. לגבי המענקים שאושרו, האם תוכל להגיד לי, החלוקת 750 שקל, 3,000, האם יש שינויים בתוכנית הזאת, במענקים? למה לתת לכולם כאשר אתה ואני והיושב ראש לא צריכים? יש אנשים שלא צריכים לקבל, וצריך להעביר את זה למי שצריך, אדוני סגן השר, סגן שר האוצר. תוכל לומר לנו מה הכיוון, מה הוחלט, מה דעתך? ראש הממשלה, שר האוצר, שר הכלכלה ואנשי צוותיהם שוקדים על הנושא הזה. החלטה זו החלטה של מדיניות, ואנחנו בקרוב נתבשר על המנגנון וכיצד זה יתבצע. אני מציע לכבודו שיתאזר בסבלנות. סך הכל הכוונה הייתה, כפי שאתה ביקשת, כפי הרב אייכלר ביקשת, כפי שאתם מבקשים, לתת סיוע לכל הנזקקים, לכל מי שזקוק לסיוע. ואל תשכח שאם רוצים להתגבר על הביורוקרטיה, אז עושים דברים שהם מהירים, כך שלא לגמרי מבחינים בנתון כזה או אחר דיפרנציאלי.
אבל מכיוון שכל העניין הזה בעיבוד כרגע של אנשי המקצוע, מציע לחכות להמתין לראות מה יצא בסוף. תודה רבה אדוני סגן שר האוצר על התשובות שהן כרגיל גם ענייניות, גם תכליתיות, גם ישר ולעניין ולא לא ארוכות, ואני חושב שזה בהחלט עוזר להבין את התמונה בצורה טובה, אז באמת תודה רבה. הודעה למזכירת הכנסת, בבקשה. תודה. ברשות יושב ראש הכנסת, הנני מתכבדת להודיעכם, כונחו היום על שולחן הכנסת מסקנות ועדת הפנים והגנת הסביבה בעקבות החלטה על דיון מהיר בנושא סיוע כלכלי לעיר צפת, של חברי הכנסת יצחק פינדרוס, אופיר כץ וינון אזולאי. תודה. תודה רבה. אם כך, חברות וחברי הכנסת, תם סדר היום. הישיבה הבאה תתקיים מחר, יום רביעי, א' באב התש"ף, 22 ביולי 2020, בשעה 11 בצהריים. ישיבה זו נעולה. טוב, ראינו את הדברים. עונה סגן שר האוצר לשאילתות של חברי הכנסת מהרשימה המשותפת. אנחנו רוצים לראות עכשיו קטע של חבר הכנסת אלי אבידר, שגם אמר דברים גם מאוד בוטים, שוב יוצא נגד הממשלה, נגד ראש הממשלה. בואו נראה את הדברים. טוב. אז חברים, אנחנו רוצים לפרסומות? פרסומות. חזרנו חברים, יונתן אוחיון, אנחנו מעבירים את המשדר אליך, מה בפיך יונתן?